ערב טוב, ברוכים הבאים ליום האחרון של כנס אפקטיב. שמי צביה שיפר, אני רופאה, מומחית ברפואת ילדים, ואני אתן את ההרצאה הראשונה בנושא מיתוסים, ניפוץ מיתוסים בנושא של טבעונות ובריאות. אחריי תרצה שירי רז, שהיא דוקטורנטית לפסיכואנליזה ולפילוסופיה, והיא תעביר את הנושא של שיטות וכלים לשכנוע אפקטיבי. בסוף ההרצאה אני אענה על שאלות, כך שאתם מוזמנים לכתוב שאלות בצ'אט, ואני אתייחס אליהם בעשר הדקות האחרונות של ההרצאה. אם אפשר להישאר במיוט, כדי שלא יהיו רעשים במהלך ההרצאה. אז תודה לכולם, ונתחיל. אני אתחיל בשאלות שונות ששואלים אותי בנושא בריאות, השאלות שעולות כאשר נפגשים עם אנשים ששומעים לראשונה על טבעונות. השאלה, חיים רק עולה למרות צריכת בשר וחלב, אז מה היתרון בתזונה מהצומח? התשובה לזה היא שאכן תוחלת החיים לא ירדה, אבל ירדה תוחלת החיים הבריאים. אנשים נעשים חולים בגיל צעיר יותר ויותר, כך שהמחלות הכרוניות מתחילות הרבה יותר מוקדם בחיים, והמחלות הקשות הכרוניות בישראל בעשורים האחרונים בעלייה מדאיגה, כולל סרטן, כולל סוכרת סוג 2. הטיפול הרפואי משתפר, כך שתוחלת החיים לא יורדת, אבל אנשים חיים את סוף חייהם באיכות חיים מאוד ירודה, ואפילו משלבים מאוד מוקדמים בחיים מופיעות מחלות כרוניות שמדרדרות את איכות החיים. אנחנו מדברים כרגע על COVID-19, מגפת הקורונה, שבה מתו עד היום 814,000 איש, אבל מתזונה מתים הרבה יותר. כאן זה מחקר שהתפרסם ב-2019, בדקו ב-195 מדינות מ-1990 עד 2017, ומצאו שתזונה לקויה אחראית ל-11 מיליון מקרי תמותה בשנה. זה 22% מסך מקרי התמותה נובעים מתזונה לקויה. זה יותר מאישון, זאת סיבה מאוד עיקרית לתמותה בעולם המערבי. כאשר אנחנו בודקים מה גורמי התמותה, בשר אדום למשל נמצא בין הגורמים לתמותה, כאשר כאן זאת מטה-אנליזה רחבה על 1,300,000 איש, כאשר 80 גרם ליום בלבד של בשר אדום, שזה מקביל לשתי מנות אכילת בשר אדום לשבוע, גורמות לעלייה של מעל 20% בתמותה. לעומת זאת, צריכת פירות וירקות, במטות אנליזות נרחבות, גרמה לירידה של כ-25% בסיכוי לתמותה. עוד שאלה שאני שומעת, יש מחקרים לכאן ויש מחקרים לכאן, כל מחקר שתראי לי אני אראה לך מחקר האומר את ההפך, ובאמת בתזונה יש המון מחקרים, חלקם נעשו בצורה לקויה, בחלקם יש הטיות, האם יש איזשהו גוף שבדק ועבר על הנושא כדי להגיע למסקנה סופית? מסתבר שכן. האקדמיה לתזונה ודיאטטיקה, The Academy of Nutrition and Dietetics, זה ארגון התזונאים המוביל בעולם, עבר על החומר בנושא, על תזונה צמחית, צמחונים וטבעונים, עשה עבודה יסודית, עבר בצורה מאוד ביקורתית, evidence-based, כדי להוריד הטיות של חוקרים ולאפשר השוואה בין המחקרים השונים, והמסקנה של המעבר הביקורתי על כמויות של מחקרים בנושא, הייתה שלצמחונים וטבעונים יש סיכון נמוך באופן משמעותי לרוב הסיבות השכיחות לתמותה בעולם המערבי. נייר עמדה שלהם התפרסם בנושא גם ב-2009 וגם ב-2016. מה הם מצאו? שתזונה צמחונית וטבעונית קשורה לירידה במחלות לב-איסכמיות, התקפי לב, ירידה בסרטן מסוגים שונים,
ירידה בסוכרת סוג 2, שזה סוכרת מבוגרים, ירידה ביתר לחץ דם, ירידה בהשמנה, וירידה בעוד מחלות כרוניות, כך שיש לתזונה הזאת יתרונות משמעותיים. לא רק האקדמי אוף נוטרישן ודיאטטיקס, גם ארגונים נוספים עברו על החומר בנושא תזונה צמחית, וכאן הבאתי מסקירה שכתב ארגון בשם, ארגון רפואי בשם קייזר פרמננטה, שזה המקבילה לקופת חולים אצלנו, עשה סקירה מקיפה לרופאים בנושא תזונה מבוססת צומח. והמסקנה הייתה שמכל סוגי התזונה שהוצאו בעשורים האחרונים להורדת המחלות הכרוניות, הטובה ביותר היא תזונה מבוססת צומח. מה זאת תזונה מבוססת צומח? המעודדת מאכלים מלאים מהצומח, הימנעות מבשרים, הימנעות ממוצרי חלב, הימנעות מביצים והימנעות ממזון מעובד. מה הם אומרים לרופאים? ישנן הוכחות משמעותיות לטובת תזונה מבוססת צומח, ואפילו מחקרים שמראים שהציבור נכון לאמץ את התזונה הזאת. זה צריך להיות קו ראשון לטיפול הרפואי. המסקנה שלהם שהרופאים צריכים לשקול המלצה על תזונה מבוססת צומח לכל המטופלים, כך שכאשר סוקרים את כל המחקרים בתחום, מגיעים למסקנה שתזונה מבוססת צומח מביאה לשיפור בריאותי מאוד משמעותי. קצת מספרים, מחקר למשל אפיק אוקספורד על מעל 44,000 אנשים, בצמחונים וטבעונים 32% פחות התקפי לב. הערכה שניסתה להבדיל בין צמחונים וטבעונים בתחום הזה, הערכה לפי שומני אדם שלטבעונים יש 57% פחות התקפי לב. לגבי סוכרת, כאן מחקר שנעשה על אוכלוסייה של האדוונטיסטים של היום השביעי, שדורות על דורות יש בהם אחוז גבוה של טבעונים וצמחונים, ואדוונטיסטים טבעונים מצאו שהייתה ירידה של 77% בסוכרת סוג 2 בהשוואה לשאר האדוונטיסטים. ביתר לחץ דם, לטבעונים ירידה של 63%, כך שיש כאן ירידה ומניעה של מחלות בצורה מאוד משמעותית. מה לגבי סרטן? האקדמיה לתזונה ודיאטטיקס, שהזכרתי קודם, מציינת בסיכום שבהשוואה לדפוסי תזונה אחרים, תזונה טבעונית היא ההגנה הטובה ביותר מפני הרעות כלל סוגי הסרטן. לאוכלי קול ראו 88% יותר סרטן המעי הגס בהשוואה לטבעונים וצמחונים, ו-54% יותר סרטן ההרמונית. כך שאנחנו רואים שבצמחונים ובטבעונים יש ירידה משמעותית בסרטן, בייחוד בסרטן המעי הגס ובסרטן ההרמונית. גם בנושא השמנה, לטבעונים מוצאים אחוז הנמוך ביותר להשמנה, ה-BMI, שזה מדד המשקל יחסית לגובה, הוא הטוב ביותר אצל טבעונים, והוא הגרוע ביותר אצל אוכלי קול, כך שבטבעונים יש הרבה פחות השמנה. גם באנשים שכבר חולים, כאשר אתם פוגשים אנשים כאלה, תזונה טבעונית יכולה ממש להוות ריפוי משמעותי. לדוגמה, אנשים עם מחלות לב איסקמיות, מחלות לב איסקמיות זה התקפי לב, זה יצירות בעורקי הלב שמביאה להתקפי לב, כאן מחקר שביצע הקרדיולוג האמריקאי דין אורניש, הוא לקח חולים עם חסימות מוכחות בעורקי הלב, קבוצת המחקר עברה לתזונה צמחונית קרובה מאוד לטבעונית דלת שומן, קבוצת הביקורת המשיכה במקובל, בקבוצת הביקורת היו כמובן תוך שנת המחקר החמרה בהיצרויות של עורקי הלב ועלייה בסימפטומים של המחלה, כי המחלה הזאת היא מחלה מתקדמת, היא כל הזמן ממשיכה להחמיר. אבל בקבוצת המחקר שעברה לתזונה צמחית דלת שומן, הייתה ירידה באירועים של לחץ בחזה, וב-82% הייתה ירידה בהיצרויות בעורקי הלב המובילים ללב. משהו שלא רואים על ידי שום תרופה, וזה ממש אפקט מאוד מאוד משמעותי.
גם הרופא האמריקאי קולדוויל אסלסטין עשה מחקרים בנושא. הוא לקח חולי לב קשים במיוחד, עם מחלה קשה, עם לפחות חסימות בשלושה מעורקי הלב, עם כישלון של פרוצדורות רפואיות קודמות, כמו מעקפים וצנתורים טיפוליים, העביר אותם לתזונה טבעונית דלת שומן, ועקב אחריהם 12 שנים. ב-12 שנות המחקר לא היו לאף אחד מהם התקפי לב, אף אחד מהם לא התקדם ביצירויות באורכי הלב, מה שנדיר במצב שלהם, הם חזרו לחיים, חזרו לתפקוד, ובצנתור שנעשה ב-70% ראו ירידה ביצירויות לאורכי הלב, כך שכל חולה לב, לאחר התקף לב, כדאי להמליץ על תזונה טבעונית לשיפור ופתיחה ביצירויות באורכים המובילים ללב. כאן זו דוגמה של צנתור של אחד מהחולים של קולדוויל אסלסטין, אתם רואים ב-A היצרות קשה באורק מרכזי המוביל דם ללב, וב-B בעקבות תזונה טבעונית דלת שומן, ללא תרופות, פתיחה שלמה של האורק המוביל דם ללב. גם לסוכרת סוג 2, שהיא סיבת תמותה מרכזית, גם בישראל וגם בעולם המערבי, תזונה טבעונית משפרת מאוד את המצב. כאן זה מחקרו של ניל ברנרד, שהשווה בין חולי סוכרת, שחצי מהם עברו באופן אקראי לתזונה לפי אגודת הסוכרת האמריקאית, התזונה הטובה ביותר הידועה לחולי סוכרת, ולמולה כאלה שעברו לתזונה טבעונית דלת שומן. אלה שעברו לתזונה טבעונית דלת שומן, השיפור שלהם היה פי 3.2 מהקבוצה השנייה במדדי סוכרת, כמו המוגלובין A1C, שמראה את המצב במשך 3 חודשים, ו-43% מהם יכלו להפסיק תרופות, כך שתזונה טבעונית דלת שומן היא טובה מאוד, אפילו יחסית לתזונה הטובה ביותר לחולי סוכרת, והיא מאוד מומלצת. כשאני אומרת דלת שומן, הכוונה שהשומן מהווה 10% ומטה מסך הקלוריות. גם בסרטן אנחנו רואים שיפור בתפקוד המערכת החיסונית במלחמה בתאי הסרטן, בהשפעה של תזונה טבעונית. כאן מחקר שחולים עם סרטן ממאיר של ההרמונית, 50% באופן אקראי הם קבוצת המחקר עברו לתזונה טבעונית דלת שומן. בהשפעה לקבוצת הביקורת, ש-12% חלה החמרה במצבם ונאלצו לקבל טיפול, בקבוצה הטבעונית אף אחד לא החמיר ולא נזקק לקבל טיפול, ומאלה שנשארו בקבוצת הביקורת, מדד סרטן ההרמונית, שנקרא PSA, עלה, מה שאומר שהסרטן שלהם בהחמרה. לעומת זאת, הקבוצה הטבעונית, מדד סרטן ההרמונית ירד, מה שמראה שהסרטן שלהם בנסיגה. עשו דבר נוסף, טפטפו את נוזל הדם של שתי הקבוצות על תאי סרטן, וראו שבעוד בקבוצת הביקורת, נוזל הדם הצליח לעכב ולהשמיד 9% מתאי הסרטן, בקבוצה הטבעונית, נוזל הדם שלהם הצליח לעכב 70% מגדילת תאי הסרטן, כך שראו אפקט מאוד משמעותי בתפקוד המערכת החיסונית מול תאי סרטן. אפילו במחקר שנעשה בילדים עם עודף משקל וקולסטרול, תוך חודש, של תזונה טבעונית דלת שומן, ראו שיפור משמעותי ב9 מדדי בריאות, במשקל, בלחץ הדלקת, באינסולין, וזה בהשוואה לקבוצת הביקורת שעברה לתזונה לפי אגודת הלב האמריקאית, שם היה שיפור רק ב4 פרמטרים ושיפור קטן מאוד. שואלים אותי, איך ייתכן שתזונה משפיעה כל כך על הבריאות, איזה חומרים יש בתזונה? ואכן, במזון הצמחי יש חומרים רבים שנמצאו כמשפרי תזונה באופן משמעותי. זאת רשימה קצרה, חלק מאלפי פיטוכימיקלים שנמצאים רק בצומח ומשפרים את המצב הבריאותי שלנו. נוגדי דלקת, נוגדי סרטן, אנטי-אוקסידנטים ועוד, הדברים האלה נמצאים רק במזון צמחי.
גם סיבים תזונתיים נמצאים רק במזון צמחי, וכאן זה חלק מהדרכים שסיבים תזונתיים משפרים לנו את הבריאות. זה לא נמצא במזון מהחי, כך שבצומח יש פיתוכימיקלים רבים וסיבים תזונתיים שמשפרים מאוד את מצבנו הבריאותי. לעומת זאת, במזון מהחי נמצאו במחקרים רבים גורמים שמחמירים את מצבנו הרפואי, לדוגמה שומנים רבועים, שנמצאים בעיקר במזון מהחי, והם הוכחו במחקרים כמעלים מחלות לב. בצומח יש רק בשמנים טרופיים שומנים רבועים, כמו בשמן דקל ושמן קוקוס, שגם הם לא כדאי לצרוך אותם בכמות גדולה. כולסטרול נמצא רק במזון מהחי, והוא נמצא גם במחקרים חוזרים כמעלה מחלות לב וכלי דם, למרות שהוא לא מעלה בהרבה את הכולסטרול בדם בצום. IGF-1 זה פקטור גדילה שנמצא במזון מהחי, ובנוסף, כשאנחנו צורכים מזון מהחי, בייחוד את הקזאין, חלבון החלב, הגוף שלנו מייצר הרבה IGF-1, ו-IGF-1 נמצא קשור לעלייה בשכיחות סוגים שונים של סרטן. גם קרניטין שנמצא בעיקר בבשר, חיידקי המעי שלנו הופכים אותו לחומר שקשור לדלקת, התקפי לב, שבץ מוחי ותמותה. בחימום מוצרים מהחי נוצרים חומרים כימיים שהם מסרטנים, פרו-דלקתיים, פרו-אוקסידטיביים. אפילו הברזל מהחי, שנקרא הם-איירון, כיוון שאין לו בקרת ספיגה טובה, וברזל יכול לשמש כאוקסידנט ולהשפיע לרעה, מאחר והם איירון שנמצא בחי אין לו בקרת ספיגה טובה, הברזל הזה מעלה סרטן המעי הגס, מעלה מחלות לב וכלי דם ומעלה סוכרת. הברזל מהצומח, non-hem iron, לא מעלה את כל התחלואה הזאת, לכן בריא יותר לצרוך ברזל מהצומח ולא מהחי. המיתוס הרציני ביותר לגבי תזונה טבעונית, שיש בה חסרים, שאין ברזל, שאין סידן, שאין חלבון, והנושא הזה נבדק לעומק, שוב מנייר העמדה של האקדמיה לתזונה ודיאטטיקה, לאחר בדיקת התחום באופן יסודי, והם מציינים שתזונה טבעונית שבונים אותה כהלכה, מספקת את הערכים התזונתיים בכל שלבי החיים, מספקת לנשים בהיריון, לנשים מניקות, לתינוקות, לילדים, למתבגרים, מספקת בזקנה ומספקת אפילו לספורטאים, כך שאין בעיה בקבלת כל הצרכים התזונתיים במזון מהצומח. אפילו האיגוד הישראלי לרפואת ילדים, שראה שיש גל טבעוני בארץ, בדק אם אין בעיה עם התינוקות במשפחות האלה, והמסקנה הייתה שתזונה צמחונית וגם טבעונית, כאשר צורכים אותה בצורה מושכלת, יכולה לספק את כל הצרכים התזונתיים, מינקות עד זקנה. איך אנחנו באמת משיגים חלבון? איפה נמצא חלבון בתזונה הצמחונית והטבעונית? מסתבר שכאשר צורכים מגוון מזונות מהצומח ומספיק קלוריות, טבעונים מקבלים מספיק חלבון ואפילו עוברים את ההמלצה היומית לצריכת חלבון. בקטניות למשל יש הרבה מאוד חלבון, כאשר צריכה קבועה של קטניות ומוצרי סויה מבטיחה את צריכת החלבון בצורה טובה. מונחים שהיו בעבר כמו חלבון מלא וחלבון לא מלא בקשר לחלבון מהצומח הם מתאים, כך שכאשר צורכים חלבון ממגוון מזונות צמחיים ומשלבים קטניות, אין בעיה בצריכת חלבון בתזונה טבעונית. מה לגבי ברזל? מסתבר שהמיתוס לגבי טבעונים לא נכון, אנמיה לא שכיחה יותר בקרם צמחונים או טבעונים. לצמחונים וטבעונים מאגרי הברזל נמוכים יותר, וזה יתרון, כי מאגרי ברזל גבוהים מראים על בעיה בקרת הספיגה של הברזל, וקשורים לעלייה במחלות לב, סרטן וסוכרת, סרטן המעי הגס. איפה יש לנו ברזל בצומח? ממש בכל משפחות הצומח, בדגנים המלאים, בקטניות, באגוזים והגרעינים כולל בתחינה, רצוי מלאה, בעלים ירוקים.
מוצרי חלב וביצים למשל, הם ממש לא מקור לברזל, הם דלים מאוד בברזל. כאשר בודקים ומשווים כמה ברזל יש בכל מזון, רואים שבלחם מלא אפילו יש פי שלוש ברזל מבעוף. בחומוס, פי שלוש ברזל מבעוף. בקווקר, שיבולת שועל, יותר מפי חמש ברזל מאשר בעוף. תראו כמה יש בטחינה גולמית. הערכים שאתם רואים בכבד עוף, בבקר ובבשר הודו, אלה ערכים מחול, בארץ הערכים של הברזל שם הרבה יותר נמוכים, עקב הכשרה של המזון של הבשרים, לצורך כשרות. דם סידן קיים בצורה מצוינת בצומח, בכל משפחות הצומח, בדגנים המלאים, בקטניות, באגוזים גרעינים, כולל טחינה רצוי מסום סומלה, בכל העלים הירוקים, וגם בברוקולי, כרוב, כרוב ניצנים, במיה, אפילו בפירות יש סידן. ידעתם שבתפוז יש סידן? בתאנים, בחרוב. למרות המיתוס לגבי מוצרי חלב כמקור לסידן, הספיגה של הסידן ממוצרי החלב היא רק בסביבות 30%, כאשר מכרוב, כרוב סיני, ברוקולי, במיה, הספיגה היא כמעט פי שתיים. כך שהסידן גם נמצא בצומח וגם נספג מעולה מהצומח. לא מכל הדברים הספיגה טובה, כך שאנחנו משפרים ספיגה על ידי השריה, הנבטה והדפחה. גם אבץ נמצא בכמות טובה בצומח, בקטניות, באגוזים, בגרעינים, בדגנים מלאים. אפילו אומגה 3, חומצה אלפא-לינולנית שמומרת בגוף ל-DHA ו-EPA, נמצאת בכמות טובה באגוזי מלך, בזרעי צ'יה וזרעי פשטן, וגם בכמות קטנה יותר בשמן סויה למשל. אבל המקור העיקרי, אגוזי מלך, זרעי צ'יה, זרעי פשטן. B12. המיתוס שבאמת טבעוניים לא מקבלים B12, נכון לחברה המערבית הסטרילית. מאחר ועשו מחקרים על כפריים איראנים והודים שחיים בטבע, ובדקו ולאורך שנים ניזונים מהצומח, וראו שאין להם חסר ב-B12, מאחר שהמקור ל-B12 הוא בצואה, אצלנו זה מיוצר אחרי אזור הספיגה, באדמה טבעית שמעורבת בצואה, ובמים שזורמים על אדמה כזאת. כך שאותם כפריים, כששותים מהנחל מקבלים ב-B12, כששולפים ירק מהאדמה ולא שוטפים מקבלים ב-B12, ואין להם חסרים, כך שבתזונה טבעית כשחיים בטבע, התזונה הטבעונית מספקת את כל הצרכים, אבל בחברה המערבית הסטרילית, כל טבעוני צריך להקפיד על נטילת תוסף ב-12 לכל אורך החיים, לא להסתמך על ערכי מעבדה, כי הם כוללים גם מטאבוליטים לא פעילים, ולא להסתכן ולא להסתמך על מקורות בהצסה של מזון, יש צורך לקחת תוסף ב-12, זה התוסף היחיד שצריך לקחת בתזונה טבעונית בעולם המערבי הסטרילי. מי ששותה את המים האלה, סביר להניח שאין לו חסר של ב-12, זה צולם בהודו. איזה קבוצות מזון אנחנו צריכים? איך בונים תזונה טבעונית שהיא מאוזנת ומכילה את כל הצרכים התזונתיים? על ידי שילוב של ירקות מצבעים שונים, פירות מצבעים שונים, דגנים מלאים, קטניות, וקצת אגוזים וגרעינים. אני מציינת במיוחד את משפחת הקטניות, כי הרבה אנשים לא יודעים מה המשפחה הזאת כוללת, והיא כוללת סויה, שועית מסוגים שונים, עדשים מסוגים שונים, אפונה, חומוס, פול ולוביה. זה המקור העיקרי שלנו בתזונה הטבעונית לחלבון וגם להרבה דברים נוספים. לגבי הדגנים, אני מראה לכם את השקף כדי לציין שגם קינוע וקוסמת, שחלק מהאנשים לא יודעים שזה שייך לקבוצת הדגנים, ואנחנו מעוניינים למען הבריאות לצרוך דגנים מלאים. אני רוצה לציין מיתוס נוסף ששואלים אותי עליו המון, וזה בנושא של הסויה, שהמיתוס אומר שבסויה יש הורמונים, וזה גורם להתבגרות מינית מוגברת.
מוקדמת, והמיתוס הזה הוא שגוי לחלוטין. נעשו המון המון מחקרים בנושא הסויה, וב-2012 כל הארגונים הגדולים, ארגון הסרטן האמריקאי, הקרן העולמית לחקר הסרטן, אגודת התזונאים האמריקאית, כולם סיכמו שמוצרי סויה מסורתיים לא גורמים להשפעות הורמונליות, מאחר ובסויה יש חומר שנקרא פיטואסטרוגן, הוא דומה להורמון שלנו, אך שונה, כך שהוא נקשר לקולטנים של ההורמון, אבל לא מפעיל, וכך מגן אפילו מהשפעות הורמונליות. ב-2017, משרד הבריאות שלנו, יחד עם עמותת הדיאטנים והתזונאים בישראל, פרסמו נייר עמדה על הסויה והשפעותיה, כאשר הם מציינים שהסויה בטוחה בכל שלבי החיים. צריכת פורמולה צמחית לתינוקות, בטוחה לגמרי בתינוקות במועד. אין קשר בין צריכת סויה להתפתחות מינית מוקדמת. צריכת סויה לא גורמת להשפעות הורמונליות על גברים, ולא רק שסויה היא בטוחה, אלא היא מספקת לנו יתרון בהורדת סרטנים הורמונליים, סרטן השד, ההרמונית ורירית הרחם. אפילו לגבי חולות בסרטן השד, שבעבר הזהירו אותה מצריכת סויה, אנחנו יודעים שצריכת מוצרי סויה מסורתיים כמו טופו, קשורה בסיכון מופחת לחזרת הגידול, וסיכון מופחת לתמותה בקרב חולות סרטן השד. כך שצריכת סויה לא גורמת לתופעות הורמונליות, ומגינה מסרטנים הורמונליים. אני רק אבדוק איפה אני מבחינת לוח הזמנים, יש לי עוד זמן. דבר נוסף ששואלים, האדם הקדמון אכל בשר והיה בריא, אז כך שלא אכילת הבשר גורמת לנזק, או פחממות. כאן זה מחקר שפורסם בלנצט, עשו CT של כל הגוף למומיות, מעידן הציידים לקטים, והמומיות היו בנות 25 עד 50 במותן, ואפילו בגיל הצעיר הזה, ככל שהמומיות היו ממקום שבו צורכים יותר מוצרים מהחי, טרשת העורקים שנמצאה בסיטי הייתה הרבה יותר גדולה. בפירוש אוכלים מעט מזונות מהחי, 25%, אבל באלסקה, שם מסתמכים בעיקר על מזון מהחי, מצאו ש-60% מהמומיות הראו טרשת עורקים, כך שבשר לא היה בריא לנו, גם לא בתקופת הציידים לקטים, וגם לא באורח החיים הטבעי שהם ניהלו. זה אחד המחקרים שהתפרסמו, מחקר ענק שהתפרסמו ב-2018, ומפריך את היתרונות של תזונת פאליאו שמבוססת על מזון מהחי, ומפריך את ההיפותזה שפחממות גורמות לנזקים בריאותיים, והם הגורם העיקרי לבעיות בריאותיות. מחקר שכלל 15,000 איש עם מעקב של 25 שנים. בנוסף, סיכמו כאן עוד 7 מחקרים ארוכים מאוד ממדינות שונות, ביחד מעל 432,000 איש, ומצאו שהסיכון הנמוך ביותר לתמותה היה דווקא שהפחממות היו 50 עד 55% מהקלוריות. כלומר, אנחנו רוצים שהפחממות, כמובן פחממות מלאות, יהיו לפחות חצי מהקלוריות שאנחנו מקבלים. עשו כאן עוד דבר. בדקו, כאשר מורידים את הפחממות, מה קורה מבחינת תמותה, ומצאו שיש עלייה משמעותית בתמותה כשמורידים פחממות ומעלים במקומם חלבון ושומן. אבל אז עשו פילוח ובדקו מה קורה שהשומן והחלבון שמחליפים את הפחממות הם מהחי, שם מצאו עלייה משמעותית בתמותה. אבל כאשר החלבון והשומן שמחליפים את הפחממות הם מהצומח, מצאו ירידה בתמותה. כאשר זה מדגים שגם חלבון ושומן, כאשר מקורה מהחי,
הם גורמים לנזק, כאשר מהצומח הרכיבים האלה לא גורמים לנזק. דבר נוסף, יש אנשים ששואלים האם כל המזון הטבעוני הוא בריא, והתשובה היא לא. מזון טבעוני שהוא מאוד מעובד הופך ללא בריא. כאן מחקר שהתפרסם ב-2017, בעוד דגנים מלאים, שזה לחם מקמח מלא, אורז מלא, הביאו לשיפור בריאותי וירידה בתחלואה, דגנים לבנים מעובדים כמו לחם לבן, אורז לבן, גרמו דווקא לעלייה בתחלואה. כאשר צורכים פירות, ראו ירידה בתחלואה. אבל כאשר צורכים מיצי פירות שמרכזים את הסוכר ומורידים את הסיבים התזונתיים, אנחנו רואים עלייה בתמותה. משקאות ממותקים, למרות שהסוכר מקורו בצומח, גרמו לעלייה בתחלואה. ממתקים, עוגות וקינוחים טבעוניים, שוב, גורמים לעלייה בתחלואה. מה שבריא זה מזון מלא מהצומח, דגנים מלאים, ירקות, פירות, קטניות, אגוזים וגרעינים. כאשר המזון הוא מעובד, ממתקים, ג'אנק פוד, זה הופך למזון לא בריא. בגרף הזה אנחנו רואים, הגרף המקווקו בצהוב כלפי מטה מראה ירידה בתחלואה במזונות מלאים מהצומח, כאשר הגרפים העליונים מראים עלייה בתחלואה בצריכת מזון מהחי ובצריכת מזון מעובד ומתועס. שאלה נוספת ששואלים אותי, הפירות בימינו לא בריאים, הפירות והירקות בגלל הריסוס, מה שמצטבר שבמזונות מהחי אנחנו מוצאים הרבה יותר השפעה של ריסוס ומזהמים סביבתיים, כי ככל שאנחנו צורכים נמוך בהיררכיה של שרשרת המזון, אין לנו ריכוז של המזהמים הסביבתיים. כאן זה מחקר שמראה שבטבעונים יש פחות מזהמים סביבתיים, זה מחקר שבדק אימהות טבעוניות וראה שיחסית לאימהות אחרות, המזהמים הסביבתיים הקשים בחלב שלהם יהיו מאית עד שתי מאיות מהרמות של חלב אימהות אחרות. כך שגם ריסוס וגם מזהמים סביבתיים אחרים מתרכזים במזון מהחי, ולכן הם מצויים פחות באנשים שאוכלים רק מזון מהצומח. שאלה ששואלים אותי על רופאים, למה חלקם לא ממליצים על תזונה מהצומח, והתשובה שלא לומדים תזונה במהלך לימודי רפואה, ואין הכשרה לרופאים בנושא תזונה מהצומח. גם הדיאטניות במסגרת לימודי התזונה בארץ, לרוב לא לומדות כלל התזונה מהצומח, ולכן רק כאלה שעברו הכשרה מיוחדת מכירות את התחום הזה, ויודעות על היתרונות של התחום הזה. אנשים ששואלים מדוע בדיקות הדם שלי הן טובות למרות שאני אוכל מזון מהחי, מסתבר שבדיקות הדם לא כוללות הרבה רכיבים שחשובים לבריאות, ולא תמיד לפי בדיקות הדם אנחנו מגלים שכבר יש מחלות בדרך ואנחנו לא לגמרי בריאים. אני עוד שתי דקות עוברת, עוד שלוש דקות עוברת לשאלות. דבר נוסף ששואלים אותי, כל משרדי הבריאות ממליצים הרי לאכול בשר וחלב, ומסתבר שזה היה נכון בעבר, ואכן מומחים לתזונה כמו פרופסור וולטר ווילט העבירו ביקורת קשה על ההמלצות התזונתיות של משרדי הבריאות או משרד החקלאות בארצות הברית, אבל היום התמונה השתנתה לחלוטין. אנחנו רואים המלצות תזונה שממליצות בעיקר על צריכה מהצומח, זאת הצלחת הקנדית, ש-50% ממנה זה אכילת פירות וירקות, רבע ממנה דגנים מלאים, רבע שזה מקור לחלבון, כולל גם מזונות צמחיים, כך שהם לא מתנגדים בכלל לתזונה שהיא כולה מהצומח, וממליצים שרוב התזונה תהיה מהצומח. כנ"ל בצלחת מזון שנבנתה על ידי שורת מומחים מהעולם, שכינס העיתון The Lancet, וישבו ועברו על המחקרים השונים, ובנו צלחת שכמעט כולה מהצומח. 50% שוב פירות וירקות.
שימו לב לפלח שבצהוב, דגנים מלאים. מקורות לחלבון. הירקרק זה מקורות חלבון מהצומח. רק הטיפונת באדום אפשרו מקורות לחלבון מהחי. כך שאתם רואים שכמעט כל הצלחת הזאת היא מהצומח, והשאירו כמות ממש קטנה של מזונות מהחי, כך שלאט לאט גם ארגונים גדולים ומשרדי בריאות וחקלאות מבינים שצריך להוריד מזון מהחי ולהעלות מזון מהצומח. אפילו משרד הבריאות שלנו ממליץ להפחית מזון מהחי ולהגביר מזון מהצומח. משרד הבריאות שלנו ממליץ על תזונה ים תיכונית, שזה לא מה שאנחנו אוכלים כאן בארץ, אלא תזונה שמכילה כמות קטנה מאוד למשל של בשר אדום, והם קבעו את שיטת הרמזורים, כאשר ברמזור הירוק, שזה צריכה קבועה של משהו שאנחנו רוצים לצרוך באופן קבוע, נמצאים רק מזונות מהצומח, ירקות, פירות, קטניות, אגוזים, זרעים, והם ממליצים לצרוך באופן מתון חלב, גבינות, דגים ועופות, ולצרוך מעט מאוד בשר אדום, ממתקים, חטיפים ומזון מעובד. כך שגם בריאות, משרד הבריאות שלנו ממליץ לרמזור ירוק לצריכה קבועה רק מזונות מהצומח ולהפחית ממזונות מהחי. אפילו היפוקרטס כבר ידע שאנחנו צריכים שמזון תהיה התרופה שלנו, ושהתרופה שלנו תהיה מזון. ומזון מהצומח הוא המזון שמכיל אלפי רכיבים שמשפרים לנו את התזונה, בהשוואה למזון מהחי שמכיל רכיבים מוכחים שמעלים תחלואה, כך שמעבר לתזונה טבעונית מלאה, כאשר אנחנו מדברים על מזון מלא ולא מעובד, היא תזונה שמשפרת באופן דרמטי את הבריאות של כולנו. תודה רבה, ואני כרגע אעלה לצ'אט ואבדוק שם את השאלות שלכם ונשתדל לענות. שאלה ראשונה, אני רואה ששאלו אם בעיניי יש אינטרסים כלכליים שמשפיעים על רופאים. לדעתי, לגבי כמעט כל הרופאים, האינטרסים הם לא כלכליים, אלא זה עניין שאין לימודי תזונה, ובייחוד אין לימודי תזונה מהצומח, ולכן רוב הרופאים פשוט לא יודעים על היתרונות של תזונה צמחית ביחס לבריאות. רגע, הכל קופץ כאן. שאלו אותי כאן לגבי אורז מלא, שמישהו ראה שבאורז מלא יש רעלן בשם ארסן, ואכן היה שלב שהיוו לארץ אורז עם ארסן שלא בדקו אותו, ארסן הוא רעלן, מה שלא צריך לקרות כאשר בודקים היטב, למשל לאירופה זה האורז הזה לא נכנס, וכאשר יש רעלנים, אז הם יכולים להתרכז יותר באורז מלא, ואז הייתה הוראה שאם מבשלים אורז מלא, צריך לבשל בהרבה מים ולשפוך אותם כדי להוריד את הארסן, אבל באורז עצמו לא אמור להיות ארסן, וזה לא חלק מהמזון הצמחי. שואלים אותי מה הכוונה לתזונה טבעונית דלת שומן, הכוונה שהשומן מהווה 10% ומטה מסך הקלוריות. מבקשים ממני להתייחס לתחליפי בשר וחלב. כל מזון שאני קונה שהוא מעובד, אני קוראת את הרכיבים התזונתיים. כי חלק מהמזונות שהם תחליפי בשר וחלב, הם עשויים בעיבוד מינימלי, לדוגמת טופו. ואני רואה את זה כאשר אני קוראת את הרכיבים. אבל אם אני רואה המון רכיבים וסוכר ו... מייצבים והמון המון המון רכיבים, אז אלה, ושומנים מוקשים מהצומח לדוגמה. שומנים מוקשים מהצומח זה שומן צמחי שעבר הקשייה ויצרו ממנו שומן טרנס, זה מאוד לא בריא.
אז אם אני רואה ברכיבים שומן טרנס, שמן דקל, שמן קוקוס, הרבה הרבה חומרים משמרים, אז אני פחות משתמשת בתחליפים, אבל אם אני בתחליפי החלב והבשר רואה מעט רכיבים ולא את הרכיבים שציינתי קודם, אז בהחלט אפשר לצרוך תחליפי בשר וחלב. שואלים אותי מה יש לי להגיד על טבעונאות, והסיבה שאני לא יכולה להגיד דבר באופן נחרץ, היא שאני מסתמכת רק על מחקרים מדעיים מקובלים, ואין מספיק מחקר בנושא הזה. ייתכן שזה מצוין, אבל אין מספיק מחקר בנושא הזה. מה שאני יודעת רק בקשר לטבעונאות, שצריך להיזהר לגבי תינוקות, לא לתת להם תחליפי חלב שיצרו בבית, כי זה לא מהווה תחליף לחלב אם ויכול להיות מסוכן. חלב אם הוא המזון האידיאלי לתינוק בשישה החודשים הראשונים, אבל אם לא ניתן להעניק, אז אנחנו נשתמש בפורמולה מסחרית על בסיס סויה, מאחר ובתחליפים תוצרת בית, אנחנו מגיעים לחסרים תזונתיים משמעותיים. בואו נעבור על עוד שאלות. מוצרי סויה מסורתיים, הכוונה לא למתועסים מאוד, כמו למשל טופו, הוא מוצר סויה מסורתי, שהעיבוד שלו הוא עיבוד מינימלי, ולכן הוא לא נחשב למזון מתועס. כך שטופו, אלא אם כן הוסיפו לו עוד המון חומרים, הוא לא מזון מתועס. שואלים אותי האם גם לחלק מהקרניבורים חסר B12, וזה ממש נכון, כי ספיגת ה-B12 היא ספיגה מאוד מורכבת ויש בה המון תקלות, כך שגם לקרניבורים להרבה מהם חסר B12, זה חסר שהאחוז שלו עולה עם הגיל, ככל שעולים בגיל יש יותר ויותר אנשים עם חסר B12, כך שהרבה אנשים קרניבורים גם צריכים תוסף B12. בקשר לתוסף ה-B12, אני רוצה לציין שכדאי לשים אותו מתחת ללשון ולתת לו להיספג שם, ככה אנחנו עוקפים את מנגנון הספיגה המורכב, כך שגם אם יש לנו בעיית ספיגה, עדיין נקבל B12. שואלים אותי אם עדיף לקחת B12 בטיפות או בכדורים, אין הבדל. גם אין הבדל משמעותי אם לקחת מטיל קובלמין לשאר הסוגים, אלא אם כן אנחנו עם אי ספיקת כליות, אז אנחנו חייבים לקחת את הצורה הסופית שהיא מטיל קובלמין, כדורים של B12. שואלים אותי על נגזרות מסוימות של אומגה 3 שקיימות רק במאכלים ימיים, זה נכון. האומגה 3 הסופי, DHA ו-EPA, נמצא רק באצות של מים עמוקים קרים, שאותם אוכלים דגים שנמצאים באזורים האלה, כך שאלה המקורות ל-DHA ו-EPA. בצומח, אז כך שאפשר לצרוך אצות כאלו, לא בכל האצות זה נמצא, רק באצות המסוימות האלה. יש תכשירים על בסיס האצות האלה כמקור ל-DHA ו-EPA, כאשר במה שציינתי קודם, בפשטן תחון וזרעי צ'יה ואגוזי מלך, יש חומצה לינולנית, שהיא מומרת בדרך כלל בגוף ל-DHA ו-EPA, אבל לפעמים ההמרה בחלק מהאנשים היא לא מושלמת, ואז אנחנו צריכים באמת תוסף של אצות. שאלו אותי אם יש בפטריות B12, ולא להסתמך על B12 בפטריות, אין שם מספיק B12 פעיל, כנ"ל לא במזון מוצס, הצסה יכולה להכיל B12, מזון מוצס, אבל לא בטוח שנגיע לכמות המספקת, וחסר בביטמין B12 הוא חסר ממש קטסטרופלי. אפשר לגלות את זה מאוחר, ואז להגיע לנזקים נוירולוגיים בלתי הפכים. בעבר, באוכלוסיות טבעוניות
בהתאם לגורואים שלהם, לא נטלו בכלל ב-12 ואמרו לא ליטול ב-12, ראו דמנציה, עלייה במחלות לב, כי ה-B12 גם קשור למטאבוליזם, שקשור לנושא של התקפי לב, כך שחשוב מאוד לצרוך ב-12 ולא לקחת סיכון. שאלו אותי אם משנה אם ב-12 בטיפות או בכדורים, לא. אפשר או בטיפות או בכדורים. שאלו אותי גם אם אפשר להגיע לעודפים של ב-12. ב-12 הוא ויטמין מסיס במים, כך שאם נצרוך ממנו יותר מדי, הגוף שלנו יפריט אותו בשתן, כך שאין בעיה של עודפים. כמובן שאין צורך לצרוך סתם בכמויות עודפות. באדם שאין לו חסרים, מספיק פעמיים בשבוע, כדור ב-12 מתחת ללשון. בתינוקות שמקבלים הנקה או פורמולה, שם יש לנו מקורות ל-B12, אבל ברגע שרוב התזונה היא לא בהנקה או פורמולה, אנחנו צריכים להתחיל לתסף ב-12. אנחנו מפוררים כדור ב-12, ואחת ליממה נותנים גרגר בגודל ראש סיכה לתינוק, בפה שלו או בתוך המזון שלו, או בתוך השתייה שלו. אנחנו בשלב שההנקה או הפורמולה היא לא רוב התזונה שלהם. שואלים, אומגה 3 הוא לא בדגים? ה-DHA וה-EPA זה בדגים מסוימים שאוכלים עצות במים עמוקים קרים, והסברתי כבר לגבי הנושא של החומצה הלינולנית שמומרת בחלקה, ולכן בחלק מהאנשים לאכול זרעי פשטן, זרעי צ'יה ואגוזי מלך, ברוב האנשים זה יספיק, פה ושם יש צורך בתוסף מהעצות המסוימות. שואלים אותי לגבי ספיגה של סידן וברזל, אנחנו משפרים את הספיגה על ידי השריה, על ידי הנבטה ועל ידי הצסה, אבל גם אם לא נעשה את זה, בדרך כלל כשאוכלים בצורה מאוזנת, עם הרבה ירקות, פירות, קטניות, דגנים מלאים, אגוזים וגרעינים, נגיע לתצרוכת הסידן והברזל המספיקים. כתבו לי שמילת המפתח של התזונה מתוכננת כראוי, ובאמת, אם נאכל רק ג'אנק פוד וממתקים, אז כמובן שלא נספק את הצרכים התזונתיים ולא נגיע לבריאות מלאה. ברזל מהצומח שואלים, הסברתי לכם שבקטניות, בדגנים מלאים, בעלים ירוקים, בכל הקבוצות יש לנו ברזל, וברזל מהצומח נקרא non-hem iron, לגוף יש בקרת ספיגה מאוד מדויקת שלו, ולכן הוא לא מגיע לערכים שהברזל הוא אוקסידנט, ולא מגיע לצבירה של ברזל בגוף, שהגוף לא יכול להיפטר ממנו, ולכן ברזל מהצומח, בניגוד לברזל מהחי, לא מעלה תחלואה. שואלים אותי לגבי בעיות זיכרון, בצריכה של מזון טבעוני, בבנייה מאוזנת, אין, לא דווחו בעיות זיכרון או כל השפעה מנטלית. זה יכול להיות רק אם יש חסר ב-B12 ושלא לוקחים תוסף ב-12. לגבי אוכל אורגני יש לי כאן שאלה. אוכל אורגני, לא נעשו עליו מספיק מחקרים כדי להוכיח נזק באוכל שהוא לא אורגני, לעומת תזונה מהצומח שיש מחקרים רבים מאוד לאורך שנים ובאוכלוסיות
שהם בתזונה הזאת לאורך דורות, ואנחנו רואים במחקרים הרבים שתזונה טבעונית משפרת בריאות. לגבי אוכל אורגני, אין מספיק מחקרים בתחום. אני אסיים בזאת. תודה לכולכם, תודה על ההקשבה, ואני מעבירה לשירי רז, שהיא דוקטורנטית לפסיכואנליזה ולפילוסופיה. היא תעביר לכם הרצאה בנושא כלים ושיטות לשכנוע אפקטיבי. אז תודה רבה לכם. יש? מתחילים? טוב, אז ערב טוב לכולם. מתרגשת ושמחה להיות איתכם הערב. תודה צבי על הרצאה מרתקת, כרגיל. ממש כיף תמיד ללמוד ולהתעדכן. אז באמת אני ככה שמחה להיות פה היום, ואני באמת מביאה איתי איזשהו עולם תוכן אחר. כמו שצביה ככה הציגה אותי, אני באמת דוקטורנטית לפסיכואנליזה ופילוסופיה. אני עומדת לקבל את הדוקטורט שלי סוף סוף בתחילת ספטמבר, והמחקר שלי עוסק ביחס האנושי לשימוש בבעלי חיים, כלומר בטבעונות ובעמדות שהן לא טבעוניות, קרניזם ועמדות היררכיות ביחס לבעלי חיים. והמחקר שלי הוא גם באמת בוחן ובודק איך מתפתחות עמדות שונות ביחס לשימוש בבעלי חיים, וגם מוקדש חלק מאוד מאוד נרחב, החלק הקליני שבו בעצם מוקדש ליצירת שיח תקשורתי בין טבעונים ללא טבעונים, איך אפשר בעצם לחיות בזוגיות מעורבת, במשפחות מעורבות. והיום בעצם אני עומדת להתמקד באיך אפשר בעצם לעשות הסברה, איך אפשר לשכנע בצורה שהיא יעילה ואפקטיבית אנשים שהם לא טבעונים. אני אספר שבעצם במקצוע שלי אני מטפלת אישית וזוגית ומשפחתית, ואני טבעונית 8 שנים, וב6-7 שנים האחרונות ההתמחות שלי, כך יצא, בקליניקה היא באמת בעבודה עם טבעונים ועם זוגות מעורבים. זה מה שאני עושה היום, אני באמת מנסה ככל יכולתי לעזור לייצר שיח וגשר, ולכן יש פה גשר בשיקופית הראשונה, לייצר גשר בין טבעונים ללא טבעונים, ואיך אנחנו בעצם מדברים עם אנשים לא טבעונים ומקרבים אותם לעמדה טבעונית, בלי לייצר אנטגוניזם. אז אני אגיד ככה להתחלה שאני מזמינה, יש לי מצגת ככה באמת מפורטת, אבל אני כן מזמינה אתכם לשאול תוך כדי שאלות בצ'אט. אם אני אראה שאלה שככה, שאלות הבהרה, דברים שאמרתי וכדאי שאני רגע אעצור ואני אבהיר, אז אני אתייחס, ואם אני אראה שזה שאלות שבעצם אני עונה עליהן בהמשך המצגת, אז אני אחכה ואני יענה בהמשך המצגת. אבל ככה זה יעזור לי בעצם להרגיש אתכם קצת, כי זה באמת איזשהו מדיום כזה לא פשוט, הזום הזה. אני בדרך כלל מרצה כמו צביה וכמו כולנו מול קהל, ואז באמת הרבה יותר קל להרגיש את הקהל, וזה קצת ככה, יש בזה משהו טיפונת קר כזה. אז תשאלו, תגיבו, תנו לי להרגיש אתכם, אני מאוד מאוד אשמח. אז אנחנו נתחיל? טוב. כלים ושיטות לשכנוע אפקטיבי, כמו שאמרתי, בזה אנחנו נתמקד היום.
ואנחנו נתחיל ככה בשיקופית הזו עם הציור הזה, שמי שמכיר אותי וככה היה בהרצאות שלי בעבר יודע שאני מאוד מחוברת לאימג' הזה, ולא בכדי. בדרך כלל אני שואלת ככה, כשיש קהל מולי, מה אתם רואים בציור הזה? יפה, תודה סגי. אז סגי רואה ברווז, יש פה מישהו שרואה משהו אחר בציור הזה? יפה. תרבוקה לגמרי, שפם. אז באמת, איפה ארנב, איפה ברווז? אז זהו, אז באמת, זה ציור באמת שמראה, אפשר לראות פה גם, גם ארנב וגם ברווז. אפשר להסתכל על המקור של הברווז בתור האוזניים של הארנב. והציור הזה בעצם לקוח מהפילוסופיה של ויטקנשטיין, שהוא אחד הפילוסופים הבולטים של המאה ה-20, אם לא אחת, כמו שנקרא, והוא לוחד בתוכו באמת הרבה מאוד אמת, אמת עמוקה על החיים, בוודאי בקשר לטבעונות, שזה בעצם אומר שאין מציאות אחת. אנחנו בעצם תופסים את המציאות בצורה מאוד אישית, בצורה מאוד סובייקטיבית. ואני תמיד מראה את, את הציור הזה כשאני מטפלת בזוגות מעורבים ובהרצאות שלי, בעצם כדי להסביר שאנשים ברובם המוחלט, אנשים הם לא רעים, אנשים הם לא אדישים, אנשים הם לא אטומים, ברובם, באמת. הם באמת חווים את המציאות אחרת. ובזמן שלצורך העניין טבעוני מסתכל על כוס חלב, ורואה בכוס החלב הזו, כוס חלב פרות, רואה בזה, רואה בעדות לפרקטיקה מאוד אכזרית של הפרדת אמא מתינוק, אדם לא טבעוני יסתכל על אותה, על אותה כוס חלב, ויראה שם רפרנסים לעוגי פלצת, לצורך העניין, לעוגיות, לקורנפלקס, לחלב לקפה, ואנחנו באמת, כשאנחנו ניגשים להסברה עם, עם אנשים שהם אינם טבעונים, אנחנו באמת צריכים קודם כל לצאת מנקודת הנחה שהם לא רואים את מה שאנחנו רואים. ואני רואה ככה שסגי כתב וואי מצאתי את הארנב, וניב כתב וואו גדול הארנב. זה באמת הרגע הזה שהסימון נופל ופתאום אנחנו מסתכלים על אותה מציאות. אני חושבת שרובנו כטבעונים, בין אם בצורה הדרגתית ובין אם ברגע אחד, רובנו חווינו את הרגע הזה, שבעצם כל מה שהכרנו עד אותו רגע כמציאות מאוד מאוד ברורה, ושאוכלים בשר ואוכלים מוצרי חלב, אוכלים ביצים, וזאת התרבות וזה הנורמה, ופתאום ככה משהו קרה כתוצאה מחשיפה לתחקיר, להרצאה, לשיחה עם חבר טבעוני, ופתאום אנחנו מסתכלים על אותם, על אותו מוצר ואנחנו רואים בו משהו אחר לחלוטין. זה הרגע הזה של וואי, נכון, יש פה גם ארנב, לא, איך לא ראיתי את זה עד עכשיו? וזה, אוקיי, אני ככה קוראת, סליחה שאני מגמגמת תוך כדי, כי אני כן מסתכלת על, על מה שאתם שואלים פה, אני אענה תוך כדי באמת, כי אתם שואלים שאלות מאוד מאוד חשובות ומעניינות. אבל אני אמשיך עוד טיפה, ואז נגיע באמת לשאלות שלכם. אז באמת, נקודת המוצא היא שאנשים לא טבעונים לא חווים את המציאות כמונו, ולכן אם אני עוברת נגיד לשקופית הזו, אוקיי? אני חושבת שכל מי שנוכח עכשיו בהרצאה, באמת מסתכל על התמונה הזו, ורואה במשהו מאוד עצוב, אני מניחה, בסדר? כלומר, אנחנו רואים עגלים קטנים, כלואים בתודה אגר בדיוק, וגבריאלה, נכון? אנחנו רואים במשהו מזעזע, תינוקות כלואים בכלובים, וילדים אנושיים חופשיים, מאכילים אותם בחלב, שהאימהות נמצאות שם איפשהו ברקע. הם היו יכולים לקבל את זה בצורה טבעית מאימא שלהם, ובמקום זה הם כלואים. אבל התמונה הזו, ספציפית זו, לקוחה מהאתר של משרד החקלאות, שמעודד ביקורים ברפתות בשבתות עם הילדים כפעילות פנאי, בדיוק, וזה עד לפני כמה שנים כתוב פה מאוד יפה. זה היה נראה חמוד ולגיטימי, גם אני, אגב, ככה לא הצגתי באופן אישי, אני נשואה, בן זוגי טבעוני, אנחנו משפחה טבעונית, יש לי שני ילדים, אבל אני טבעונית 8 שנים, ויש לי ילד בן 10, ובשנתיים הראשונות לחייו, אני מודה לבושתי, שאני גם גרה במושב, אני ממושב רשפון, והיינו הולכים לטייל ברפת במושב, זה היה נראה לנו פעילות
פנאי מאוד מאוד חביבה ונחמדה עם ה... תודה גבריאלה. כן, אני בת 40. אני כבר לא ילדה כל כך. אז באמת, זה היה נראה לנו אחלה פעילות לעשות עם, לבקר עם הילדים. ואני באמת יכולה עדיין להסתכל על התמונה הזו, ולזכור שיש אנשים, רוב האנשים לצערנו, 95% מהאוכלוסייה בישראל, מסתכלים על התמונה הזו ורואים בה פעילות כיפית עם הילדים בשבת. אוקיי, עכשיו, בעצם בהמשך למה שאני הסברתי כרגע על הארנב ברווז, ואני אשתמש הרבה בביטוי הזה ולתמונה של הרפת, אני חושבת שאחד הדברים שחשוב לדעת ולהפנים, וזה קשה, אבל בשביל זה אנחנו פה, בשביל להתחיל להבין דברים בצורה ככה, גם אם הם קשים, יש הבדל בין לדעת בראש ללדעת בלב. כלומר, אני אסביר, הרבה פעמים, כשאנחנו בעצם מדברים עם אנשים לא טבעונים, אנחנו מספרים להם את כל האינפורמציה שאנחנו יודעים. אנחנו מספרים להם על הפרדה של הגלים, אנחנו מספרים להם על גריסת אפרוחים, אנחנו מספרים להם על המשלוחים החיים, אנחנו מספרים להם מידע. ועבור רובנו, המידע הזה הספיק בשביל לעשות את המעבר, בשביל לעבור לטבעונות. אבל יש אנשים שהמידע הזה הוא מידע שהם מבינים באופן אינטלקטואלי, הם באמת מבינים שגריסת אפרוחים זה משהו מזעזע, ושהפרדת הגלים זה פרקטיקה באמת מאוד מאוד אכזרית. אבל המעבר מהראש ללב, הסוויץ' הזה, הרגע הזה של וואלה, ארנב, הסוויץ' הזה, יש הרבה אנשים שזה לוקח להם זמן. אני אספר באופן אישי, שבן זוגי המהמם והטוב ממני, הוא עבר בלילה אחד לטבעונות, נחשף ככה לסרטונים ברשת, אני זוכרת אותו יושב על מחשב, ובבוקר ככה עם עיניים טרוטות, הוא מודיע לי זהו, אני יותר לא אוכל דברים מן החי, ולי, שוב, לבושתי או באופן טבעי ואנושי, לקח יותר משנה אחריו להבין, לעשות את המעבר הזה בין הראש ללב. ואני חושבת שיש הרבה אנשים שזה לוקח להם זמן, ואנחנו צריכים באמת לדעת שגם אם אנחנו אומרים את המידע, ייקח להם זמן להבין. אוקיי? עכשיו, אני אענה רגע קצת על שאלות פה, ואז אנחנו נמשיך. איך אני מגדלת את הילדים שלי? הילדים שלי הם כמובן טבעונים לחלוטין. זה באמת שזאת הרצאה נפרדת שאני עושה הדרכות הורים והורות טבעונית. תכתבו לעומרי שאתם רוצים, לויגן פרנדלי שאתם רוצים שאני אעשה הרצאה להורות טבעונית, אני אשמח. כי אני באמת, אני אתן כטיפ שאני באמת מלמדת אותם שהם מנהיגים, שהם מובילים מהפכה. אני מספרת להם על רוזה פארקס, הבחורה בעצם שחורת האור שלא הסכימה לקום באוטובוס, ובאמת בזכותה היה... היא הייתה אחת מהאקטיביסטיות שבעצם עשתה מהפכה מאוד מאוד גדולה בארצות הברית של ביטול הפרדת חוקים, הפרדה, סליחה, של גזעים, ואני באמת מלמדת אותם להבין שהם באמת מנהיגים, אנחנו הולכים הרבה פעמים לבקר בכל החוות חופש למיניהן, ואנחנו בעיקר דואגים לפנק אותם במלא גודיז טבעונים. טוב, אוקיי, עכשיו, אני חוזרת לנושא ההרצאה שזה באמת הסברה ושכנוע אפקטיבי. אז התמונה הזו, כלומר, אני חושבת שבאמת הדרך, סליחה אם זה קצת מטריד אתכם, זה מתוך הסרט התפוז המכני, התמונה עם העיניים. אני צוחקת ואני חושבת שבאמת הדרך האפקטיבית ביותר כנראה להעביר אנשים לטבעונות, זה להשיב אותם בכוח מול הסרט, למשל, הסרט Earthlings, שזה סרט מאוד מאוד קשה מבחינת התיעוד של התעשיות בעלי החיים של האדם. אבל אנחנו לא באמת יכולים לעשות את זה, אוקיי? כלומר, זה לא באמת משהו שאנחנו יכולים לעשות. ולכן מה שאנחנו כן יכולים לעשות, זה באמת לנסות לעשות הסברה ושכנוע באופן אפקטיבי ומקרב. אוקיי. עכשיו. חשוב מאוד מאוד להבין, כי כשאנחנו בעצם עושים הסברה לאנשים, כשאנחנו מספרים להם ומסבירים להם על תעשיות המזון מן החי, אנחנו בעצם מעוררים בהם קשת שלמה של רגשות שליליים.
בושה, אשמה, עצב, כאב, אימה, גם אם זה נראה לנו שהם אדישים לחלוטין לכל מה שסיפרנו, והם מחזיקים איזה מין פסון כזה של, זה עובר מעליי כל המידע הזה, רוב האנשים כן ירגישו, גם אם זה לחלקיק שנייה, בדיוק, נכון, את צודקת, הנה, לא בכוח, אנחנו לא יכולים לעשות הסברה בכוח לאנשים, בגלל זה אמרתי, צחקתי שאמרתי שאנחנו נושיב אנשים ככה, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אנחנו צריכים לזכור שכשאנחנו עושים הסברה לאנשים, אנחנו מעוררים בהם קשת שלמה של רגשות מאוד מאוד לא פשוטים. אוקיי, עכשיו, אני לא מכירה, אני מטפלת באנשים כבר 15 שנים, ואני לא מכירה באמת הרבה אנשים שיכולים לשאת רגשות שליליים בעצמם לאורך זמן. ולכן, מה שאנחנו בעצם נראה, אחרי שאנחנו נעשה הסברה לאנשים, אנחנו נראה בעצם אחת משתי תנועות כדי להפסיק להרגיש את הרגשות הקשים האלה. אז או שנראה באמת את האחוזים האלה ככה, האלה שבאמת נותנים לנו את הכוח להתקדם ולהמשיך הלאה, שהתקדמו לטבעונות. כלומר, יש את האנשים האלה שנבוא ונספר להם את מה שקורה בתעשיות, והם יגידו לנו, וואי, אני טוב, לא לוקח בזה יותר חלק ואני מתקדם לטבעונות. אבל רוב האנשים, כן, אני רואה שקפצה פה האות, אבל רוב האנשים בעצם, לצערי הרב, יפנו למנגנוני ההגנה של הדחקה והכחשה. עכשיו, הסיבה לזה אנחנו גם באמת צריכים להבין, וזה עוד הבנה מאוד מאוד חשובה, שכשאנחנו בעצם עושים לאנשים הסברה ואנחנו מקווים שהם יבינו ויעברו לטבעונות, אנחנו לא סתם אומרים להם, בואו תחליפו את חלב הפרות שלכם בחלב סויה. אנחנו די אומרים להם, בואו תשנו את החיים שלכם, בואו תזנחו את ההרגלים, את המסורות, את המאכלים שאתם אוהבים, את המסעדות שאתם אוהבים, את הארוחות המשפחתיות, בואו תעזבו את כל זה ותתקדמו לחיים חדשים. זה לא פשוט בכלל, כלומר, אנשים מבינים את זה שטבעונות זה לא רק להחליף מוצר במוצר, טבעונות זה שינוי מאוד מאוד דרמטי. אופה, אני רואה פה מלא שאלות, אני אתייחס לזה. עכשיו, בגלל שאנחנו בעצם צריכים להבין שכשאנחנו באמת עושים לאנשים הסברה ואנחנו מצפים שהם יעברו איתנו לטבעונות, וטבעונות זה באמת מעבר מאוד מאוד דרמטי, אז כמה שהיינו בעצם מאוד מאוד רוצים לראות את התמונה הזו, אנשים שככה, ייי, עוברים איתנו לויגנלנד הירוקה והקסומה, לרוב אנחנו נראה את התמונה הזו. עכשיו, בעצם, אנחנו בעצם נראה חרדה, ביטויים של חרדה, עכשיו, יש, כלומר, אני לא משתמשת במילה חרדה כלאחר יד, יש חרדות שהן חרדות מאוד רציניות שאנשים מרגישים, עכשיו בתקופת הקורונה יש הרבה חרדות שאנשים חווים, חרדה ממטוסים, חרדה ממעליות וכולי, אבל חרדה זה איזשהו רגש אנושי ובסיסי שכולנו חווים אותו ביומיום, וחרדה משינוי, זה ממש אחד הרגשות הכי אנושיים שיש. אנשים לא אוהבים שינויים. אנשים מפחדים משינויים. ולכן באמת הרבה פעמים ברגע שאנחנו נעשה הסברה לאנשים, הם גם יפנו להדחקה והכחשה, גם יבינו שאנחנו בעצם אומרים להם, בואו תשנו את חייכם, ולכן אנחנו נקבל את כל שלל התירוצים האלה, ואתם מוזמנים לכתוב פה בצ'אט תירוצים שאתם שמעתם, אבל כמו, זה לא מתאים לכל אחד, אני לא אוהב טופו, בעלי חייב בשר, את מגזימה, את משקרת, הם נועדו לזה, זה קיצוני להיות טבעוני, אני עזבי אותי באמא שלך, מה שנקרא. עכשיו, בשלב הזה, שכל התירוצים האלה עולים, אנחנו בדרך כלל נראה משהו כזה, אוקיי? אנחנו כבר, מי שקצת ככה טבעוני ומתורגל בכל התשובות הטובות במרכאות לענות לכל התירוצים, אז אנחנו בעצם, אני לא יודעת ככה, זאת איזו חוויה משותפת, אני חושבת הרבה טבעונים, שאנחנו נמצאים בשיחת הסברה, אז אנחנו מרגישים שאנחנו כאילו, אוקיי, במיוחד נגיד בתוך קבוצה של חברים, עכשיו כל שאלה שיתנו לי, צ'אק, אני אענה לזה. ידברו איתי על זה שזה לא בריא להיות טבעוני, וואי, עכשיו אחרי ההרצאה של צביה, יש לי ים הנחתות לתת להם. ידברו איתי על זה שזה לא טבעי, וזה מעבר באמת שאנחנו לא צריכים לעשות, אז אני יכולה לדבר על דוח האום לשנת 2006, זה למשל דוח שמדבר על
השפעות המאוד מאוד הרסניות של תעשיות המזון מן החי על, על, על כדור הארץ ועל הסביבה. אם אני יושבת לשיחה עם, עם אדם מאמין, אדם דתי, אז אני יכולה לדבר איתו על איסור צער בעלי חיים, וכולי וכולי. וגם אם אני מדברת עם בני נוער בעיקר, לא רק בני נוער, ובני נוער, אז אני באמת יכולה להגיד להם, גם בילי אייליש היא טבעונית, נגיד לצורך העניין, עופר שכטר הוא טבעוני, אוקיי? כזה. העניין הוא שבעצם כשאנחנו מסיימים שיחת הסברה כזו, וניצחנו במרכאות, וענינו לכל שאלה שנתנו לנו, הנחתנו חזרה, עדפנו כל תירוץ, הרבה פעמים אנשים לא יעברו כתוצאה מהניצחון שלנו לטבעונות. הם יחזרו הביתה בתחושה מסוימת של מובסות, ובעיקר מה שאנשים יחזרו הביתה ויחשבו, הם לא יחשבו, וואי, שוי, אתה ממש, היו לה טבעונים ממש ממש חכמים, אני אולי צריך לחשוב על טבעונות, הם בעיקר יחשבו על, על הדבר הזה, התירוץ הזה, הסיבה הזאת שהם לא הספיקו להגיד לי, שהם לא נתנו. יאו, למה לא אמרתי לה על זה? למה לא סיפרתי לה על הבן דוד שלי שעבר לטבעונות ואחרי יומיים נשרו לו כל השיניים? איך שכחתי את זה? ולכן, באמת כמה שזה נחמד לנצח במרכאות, בשיחה על טבעונות, זה הרבה פחות יעיל מבחינת הסיכוי שאנשים יתקדמו אלינו ויעברו איתנו לטבעונות. וכאן בעצם מגיע נושא ההרצאה שלשמה נתכנסנו, לשמה נתכנסתי איתכם פה היום, שזה בעצם איך במקום, איך לעשות הסברה שהיא מקרבת, שתקרב אנשים אלינו לויגן לנד הקסומה. איך לבסט לאנשים את החרדה הזו משינוי, את החרדה, את כל הרגשות הלא נעימים שהם מרגישים שעושים להם הסברה, ואיך לעזור להם באמת להתקדם איתנו לטבעונות. עכשיו, חשוב לי להגיד פה משהו לגבי העניין הזה של לקדם אנשים לטבעונות. רוב האנשים לא יעברו בבת אחת לטבעונות כתוצאה משיחה אחת של הסברה. זה תהליך הדרגתי לרוב האנשים. בסדר, יש באמת תיאוריית דיפוזיית השינויים, אני לא יודעת אם אתם מכירים, שזה בעצם סוג של מין עקומת כמעט פעמון כזו, שבעצם מראה שיש אנשים שקל להם לאמץ שינויים, קל להם לאמץ טכנולוגיות חדשות, הם באמת האנשים שכבר, כלומר, יקבלו איזשהו שינוי ובאותו רגע יעשו אותו עד הסוף. אני חושבת שב-2020 אנחנו כבר לא בקטגוריה הזו של האנשים שבקלות יעברו לטבעונות, אנחנו כבר בקטגוריה של האנשים שצריכים קצת יותר תהליך ותנאים יותר מיטיבים, בסדר? אם לפני 30 שנה היו פה טבעונים, אנשים מדהימים שאני באופן אישי מעריצה מאוד, שמספרים שהם היו הולכים לבית המרקחת כדי לקחת חלב ותחליף חלב, אז ולפני 8 שנים לא היו גלידות בן אנד ג'ריס טבעוניות, ולא היה כזה עצה טבעוני, וביונד היה ביונד, מה שנקרא הדמיון שלנו. היום כבר קצת יותר קל לעבור לטבעונות, וככל שהתנאים ייטיבו, ככל שיהיו יותר באמת מוצרים טבעונים, יהיה יותר קל לאנשים לעבור לטבעונות, אבל אנחנו כן צריכים לזכור שהתפקיד שלנו זה לא להצליח בשיחת הסברה אחת להעביר אנשים אלינו לטבעונות, אלא באמת לקדם אותם עוד צעד על הגשר. בשיחת הסברה הבאה שמפגשו עוד טבעונים, יתקדם עוד צעד אחד על הגשר. ובסוף, אחרי שהוא יעבור את כל הגשר, הוא יגיד שזה היה בזכותו ובזכות עצמו, והוא עבר מתוך ליבו ואף עוד לא שכנע אותו. סטנר, זה בדרך מה שקורה. אוקיי. אז אני אעשה רגע שנייה בריף על השאלות, כי אתם שואלים מלא. לשכנע עם סילן ולא עם מקל, נכון. אוקיי, אני רואה שניב כתב שצריך להסביר קודם את הגישה הבריאותית, אנחנו תכף נראה. אוקיי, אני מסתכלת אם יש פה משהו ש... אם אני מפספסת משהו קריטי שחשוב לכם לשאול, אז תשאלו עוד פעם, בסדר? אוקיי. טוב, איך בן זוגי קיבל את השנה שזה לקח לי? לשמחתי בן זוגי הוא באמת מהטבעונים שלא דוחפים את הבחור הזה פה על הצוק ליפול, בסדר? הוא באמת היה סבלני איתי. אני אומרת לו הרבה שאם זה היה הפוך, אני חושבת שהיינו במקום פחות טוב, ולשמחתי באמת
אני למדתי את זה, חקרתי את זה, מתעסקת בזה, והיום אני יודעת להגיד שאנחנו צריכים באמת לעודד לא טבעונים על כל צעד שהם עושים. בזוגיות מעורבת, כל פעם שהצעד הלא טבעוני מוכן לנסות מתכון, שלא לדבר על לבשל מאכלים טבעוניים, בא איתנו למסעדות טבעוניות, מוכן להקשיב לעוד הסבר שלנו, אנחנו צריכים באמת, אנחנו תכף, אני רואה אותך, אנחנו תכף ניכנס לכלים עצמם, פרקטיקה, בסדר? אבל אנחנו באמת צריכים לזכור שאנשים צריכים את הזמן ואת המרחב הרגשי שלנו כדי שהם יתקדמו איתנו לטבעונות. אם אנחנו כל הזמן גורמים לאנשים לא טבעונים בסביבתנו, בני הזוג שלנו, משפחה שלנו, חברים שלנו, להרגיש שזה לא משנה מה הם יעשו, הם תמיד אשמים, עד שהם לא טבעונים הם אשמים. מה שנקרא, לא משנה כמה הצעדים תעשה, בסוף היום תקבל נכשל אדום, F כזה אדום, אז זה ישבור אותם, זה יחליש אותם, ולהפך, אם אנחנו נעודד אנשים על כל צעד קטן שהם עושים, יש סיכוי הרבה הרבה יותר גדול שהם יתקדמו עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד ועוד צעד, ואני אומרת את זה כבר היום מתוך ניסיון, כמטפלת זוגית לזוגות מעורבים, שראיתי לא מעט זוגות שבאמת הצעד הלא טבעוני התקרב מאוד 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 לטבעונות, גם עבר לטבעונות, כמובן שאני לא עושה טיפולי המרה, אבל אני חושבת שבאמת בסביבה תומכת הרבה יותר קל לאנשים להבין טבעונות ולהתקדם לכיוון. אוקיי. אני אענה אחר כך, דנה, מה גרם לי לעבור לטבעונות? זו שאלה יפה, ובאמת אני אענה את זה תוך כדי הכלים עכשיו שאני נותנת, כי זה באמת רלוונטי. טוב. אז לפני הכל, אוקיי? בעצם, אם אני יכולה לתת לכם כלי אחד, מתוך כל הדברים שאני עומדת לחפור לכם עליהם בזמן שנותר לנו, זה הכלי שנקרא הכרה ותיקוף. בסדר? Acknowledgement. ומה זה הכרה ותיקוף? הכרה ותיקוף זה בעצם הכלי שהכי מבסט חרדה והתנגדות. הכי מרסק התנגדויות. בעצם, אם אני אתן נגיד דוגמה למשל, אם בן אדם אומר לי שמאוד קשה לו לוותר, בסדר? אני איתכם, אני יודעת, זה לא שלנו מלכתחילה, אבל נגיד אם מישהו אומר לי מאוד מאוד קשה לי לוותר על מוצרי חלב, הרבה צמחונים, זה, הם מבססים את התזונה שלהם, באמת הם כבר מרגישים שהם עשו הרבה, הם הקריבו כבר הרבה, הם לא אוכלים בשר, ורוב התזונה שלהם מבוססת מוצרי חלב. אז הרבה פעמים אנחנו מאוד נתעצבן על זה, אנחנו נכעס בתוך עצמנו, כי אנחנו יודעים שמוצרי החלב הם לא שלהם מלכתחילה, כלומר, מי שמבטרת פה על החלב זאת הפרה, זה לא אתם, אבל זה לא יעזור. כלומר, הם בחוויה שלהם, אני מזכירה את הברווז, הם כרגע לא רואים את מה שאנחנו רואים, הם רואים את עצמם, וכן, בני אדם הם יצורים אגוצנטרים, צריך ככה להגיד את זה, זה לא קל לשמוע, אבל זה נכון. אז בעצם מה שיכול לעזור לאותו אדם שעומד מולי להמשיך להקשיב לי ולנסות גבינות לא טבעוניות, זה אם אני אבוא ולא אגיד לו, זה לא שלך מלכתחילה כדי לוותר, זה של הפרה, אתה תחשוב איך העגל מרגיש וכו' וכו', אלא במקום אני אגיד לו, אתה יודע מה, זה באמת מאוד מאוד קשה. זה באמת מאוד מאוד קשה כשכל התזונה שלך מבוססת על מוצרי חלב, לוותר על זה ולשנות פתאום את כל ההרגלים של החיים שלך. זה לא פשוט. ואם מישהי תספר לי שהיא נמצאת בזוגיות מעורבת ובין הזוג שלה רחוק, רחוק שנות אור מטבעונות, ובגלל זה מאוד מאוד קשה לה, כי ויש לה ילדים גדולים, וכל הבית עכשיו הוא לא טבעוני, ואיך היא עכשיו תעשה את השינוי לטבעונות, אם אני אבוא ואגיד לה, זה לא משנה, תהי נאמנה לאמת שלך, לערכים שלך, את זו שמבשלת בבית, תחיה להם טבעונות בבית, זה לא יעזור. אבל אם אני בא ואגיד לה, את צודקת, את צודקת, זה ממש ממש לא פשוט. להיות טבעונית יחידה בבית, בזוגיות מעורבת, בוודאי שיש ילדים גדולים, רוב הסיכויים שזה קצת ירגיע את החרדה שלה, והיא תתקדם. עכשיו, שאלה טובה, אם זה לא נותן לבן, יאלי שואלת, אם זה לא נותן לבן אדם לגיטימציה לקושי שלו ויגרום לו להבין שהוא בסדר,
לא, כלומר, כי אנחנו לא בעצם, שואל, תודה, יאלי, אנחנו לא בעצם עוצרים בהכרה ובתיקוף, אנחנו לא אומרים, אוקיי, את צודקת, לוותר על מוצרי חלב זה ממש קשה, ואנחנו הולכים ועוזבים את, את הזירה, אנחנו בעצם נותנים הכרה ותיקוף, ואז ממשיכים בעצם להסברה. אנחנו אומרים, זה נורא נורא קשה, ממש קשה לוותר על מוצרי חלב, אבל בואי תשמעי רגע על, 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 על הגבינות של אוטופי, מדהימות, יותר טעימות מכל גבינה לא טבעונית שאכלתי בחיי. בסדר? כלומר, אז זה קודם כל, ולכן אני כתבתי, קודם כל הכרה ותיקוף, ורק אחר כך אנחנו בעצם, אנחנו לא נשארים בהכרה ותיקוף. בסדר? עכשיו, אני כן אחפור עוד רגע שנייה להכרה ותיקוף, ואני אתן איזושהי דוגמה שאני נותנת בדרך כלל, גם בטיפולים וגם בהרצאות, שאני מדברת על הילדים שלי, כדי להסביר למה הכרה ותיקוף מרגיעים. נגיד אם הילדים שלי רוצים לאכול במבה וביסלי לארוחת ערב, לגיטימי, הגיוני בסך הכל, זה טבעוני, אז למה לא? אז בעצם יש לי שלוש אפשרויות להגיב להם. אפשרות ראשונה זה להגיד, יאללה, בואו נפתח במבה וביסלי ונערבה, ונשתה את זה גם עם קול על היד. אחלה, מגניב לגמרי, נכון? זאת האפשרות הראשונה. אפשרות אוטופי, אלכסי. אפשרות שנייה, זה מה שבדרך כלל הורים מגיבים כשהילדים שלהם מבקשים לאכול במבה וביסלי לארוחת הערב, זה נראה לכם מה פתאום, מי אוכל במבה וביסלי לארוחת הערב, שבו מיד ותאכלו את הירקות ואת הטופו שלכם, השתגעתם, כזה, בסדר? שזה לרוב יעורר, לפחות בילדים שלי, אם לא בכל הילדים, התנגדות. כלומר, אמא, מה את מבינה, וזה, ואם הם יאכלו את הסלט שלהם, הם יעשו לי טובה מאוד גדולה. האפשרות השלישית, שהיא של הכרה ותיקוף, מה שירגיע, זה בעצם לבוא ולהגיד להם, ואני באמת עושה להם את זה, והם פה צוחקים עליי, כי הם כבר יודעים שאמא שלהם מטפלת, אז הם מבינים שאמא שלהם עושה להם פה טריקים, אבל אני אבוא ולהגיד להם, יו, אתם מה זה צוחקים, במבה וביסלי, אין, זה הכי טעים בעולם לארוחת הערב, זה הכי טעים לארוחת צהריים, זה הכי טעים לארוחת בוקר, אתם צוחקים, זה באמת הרבה הרבה יותר טעים מהסלט הזה שעכשיו אתם צריכים לאכול, אבל אמא שלכם דואגת לבריאות שלכם ואתם כן, תצטרכו לאכול עכשיו סלט ולא במבה וביסלי, זה בסה. בסדר? כלומר, אני לא אוותר על העמדה שלי, אבל אני כן אתן הכרה ותיקוף לעמדה שלהם. אז הם כן ירגישו סוג של בסה, אבל הם לא ירגישו לא מובנים. בסדר? וזה העניין, כשאנחנו נותנים הכרה ותיקוף למי שעומד מולנו, הוא מרגיש מובן. וכשמישהו מרגיש מובן, זה מבסט. טוב, אז עכשיו אנחנו ממשיכים לכלים, בסדר? ניב ביקש, אני מניחה שכולכם כבר מחכים, יאללה, לכלים. אוקיי, אז ככה כותרת מאוד מאוד ככה קצרה, מודל גשר מאחד להסברה ממוקדת אישיות אפקטיבית, זה הכי קצר שהיה לי. עכשיו, מה זה מודל גשר מאחד להסברה ממוקדת אישיות אפקטיבית? אני אסביר את הכל, בסדר, לא להיבהל, אני לא חושבת שאתם צריכים לרשום, אני מניחה שהמצגת הזו וההרצאה הזו תעלה לרשת, אבל אם אתם רוצים להוציא איזה משהו כדי לכתוב את זה, זה גם בסדר, או לצלם מסך, אחלה, לכו על זה. אז בעצם מודל גשר מאחד להסברה ממוקדת אישיות, אפקטיבית, זה בעצם מודל שמבוסס על מודל פסיכולוגי-טיפולי של פרופסור מולי להד. פרופסור מולי להד הוא פרופסור ישראלי, שבעצם עובד מעל ל-30 שנה עם אוכלוסיות מוכות טראומה ומשברים. יש לו מרכז שנקרא מרכז איתנים בצפון הארץ, הוא עובד שם באמת עם יישובים שנפגעו הרבה מטילים במהלך כל השנים, וזה בעצם מודל שעוזר לאנשים להתמודד עם חרדות, קשיים ושינויים בחיים. עכשיו, אני שאלתי את המודל שלו ועשיתי אדפטציה להסברה, כדי באמת לתת לכולנו כלים מאוד מאוד יעילים וממוקדים ומוכחים מחקרית, שעוזרים לאנשים להתקדם בחיים ולעבור מה שהם חווים כאתגרים ומשברים. אני אחשוף אתכם להכל, סגי, אל תדאג, לכל הסיבות שאפשר לעבור לטבעונות. עכשיו, מה זה אומר הסברה ממוקדת אישיות? בואו נבין, וגם גשר מאחד זה ראשי תיבות, בסדר? אבל תכף אנחנו ניכנס לראשי תיבות.
קודם כל בוא נבין מה זה אומר הסברה ממוקדת אישיות. אוקיי? זו שיקופית כזו טיפונת מורכבת, אבל אני אסביר אותה לאט וברור. לפסיכולוג קוראים מולי להד. אוקיי? מודל גשר מאחד בעצם אומר שלכל אדם יש שישה מנגנוני התמודדות שונים עם חרדה, משבר ומעברים. אוקיי? שישה. לכולנו יש אותם. עכשיו, אצל כל אחד מאיתנו, המנגנונים האלה בעצם מקבלים מימדים שונים, מינונים שונים. זה כמו פונקציה מורכבת, אני מתנצלת, אני מכניסה מילה כזאת מהתיכון, אבל זה בעצם אומר שיש אדם שמנגנון א' יהיה אצלו מאוד מאוד דומיננטי, ומנגנון ב' ג' ד' ה' וו' לא, ויש אחר שמנגנון א' וג' יהיו אצלו דומיננטיים, וב' ד' ו-ה' וו' לא. בעצם אצל כל אחד יש איזשהו הרכב אחר של ששת המנגנונים האלה, זה מאוד מעניין להסתכל על עצמנו ולהבין מה המנגנונים שאנחנו מופעלים מהם. ואנחנו באמת צריכים להבין, להקשיב בעצם לאנשים, לאיך שהם מדברים ומה שהם אומרים, כדי להבין איזה מנגנונים אצלם הכי הכי דומיננטיים. אנחנו שומעים את זה דרך השימוש בשפה, הכל יהיה ברור בתוך המצגת, בסדר? וברגע שאנחנו מקשיבים לאנשים ומזהים את המנגנונים הדומיננטיים אצלם, אנחנו יכולים להיות יעילים בהסברה שלנו, ובעצם לתת להם את ההסברים ואת המענה למה שהם צריכים כדי להתקדם. בסדר? כלומר, במקום שנראה, מה שנקרא לראות לכל הכיוונים, במקום שנתחיל לדבר גם על בריאות וגם על אקולוגיה וגם על צער בעלי חיים וכמובן על המוסרי ועל האתי, במקום שנתחיל לדבר על כל הדברים שבעולם ונחכה לראות איזה מפתח מכל צרור המפתחות שיש לנו להסברה באמת, באמת עוזר, אנחנו יכולים לייעל את התהליך, להיות קשובים למה שאנשים מדברים איתנו, ואז באמת פשוט לבחור מה שנקרא את המפתח הנכון משלל המפתחות שלנו ולעשות ככה. זה לא כזה פשוט, הלוואי וזה היה כזה פשוט, אבל אתם תתפלאו לראות אם אתם תתרגלו את זה ותנסו את זה על אנשים בסביבתכם, אתם תתפלאו לראות כמה שזה יעיל. בסדר, אז בואו ניכנס ונבין בעצם. הנה, אז כמו שאמרתי, שלל מפתחות, אוקיי? אז אנחנו בעצם בוחרים, מקשיבים לאנשים למה שהם אומרים, ואז אנחנו בעצם עונים להם. וזה בכלל, גם בלי, גם אם לא תזכרו את כל את כל ההסברים שאני הולכת לתת לכם היום, שני דברים שהם באמת מאוד מאוד קריטיים בהסברה, אחד זה הכרה ותיקוף, את צודקת, אתה צודק, הכרה ותיקוף מתחילים בדרך כלל ב-אתה צודק, את צודקת, וזה אחלה, בסדר? אני אומרת בבית, את צודקת זה, אני אוהב אותך החדש, אין דבר שאני יותר אוהבת לשמוע מגיא, בנזוב שלי, את צודקת, ביי, תמשיך, נכון? זה מרגיע אותי, זה משמח אותי, אנשים מאוד אוהבים לשמוע שהם צודקים. והדבר השני זה שמקשיבים לאנשים, אנשים אוהבים שמקשיבים להם, אנשים באמת רוצים שישמעו אותם, ואם מישהו אומר לנו, וואי, נורא קשה לי לוותר על גבינות, ואנחנו תוך כדי לפני שהוא סיים את המשפט, כי כבר שמענו את המשפט הזה עשרות אלפי פעמים, ממלא אנשים לא טבעונים, אנחנו ישר נכנסים בדברים שלו ואומרים, טה-טה-טה-טה, פרה והעגל, פה-פה-פה-פה, זה חלב, זה מסרטן, פה-פה-פה-פה, אז הם באמת, הסיכוי שהם ימשיכו להקשיב לנו הוא קטן יותר. אוקיי, אז אני ממשיכה. טוב, אני בודקת אם יש שאלות עד כה, אני רואה שאתם כרגע בהקשבה. אוקיי, סבבה. גשר מאחד, כמו שאמרתי, זה גשר מאחד אלה ראשי תיבות. זה נקרא באנגלית Basic PH, אפשר למצוא את זה בגוגל. זה גוף, שכל, רגש, מערכת אמונות, חברה ודמיון. בסדר, אלה ששת מנגנוני ההתמודדות שלנו עם חרדה, אלה ששת השבילים שעליהם אנחנו צועדים בעצם כשאנחנו צריכים להתמודד עם מצבי משבר ומעבר בחיים. וכמו שאמרתי קודם, לכל אחד מאיתנו יש מנגנונים דומיננטיים יותר ודומיננטיים פחות. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, אנחנו יכולים לשמוע איזה מנגנון הכי דומיננטי אצל האדם שעומד מולנו, אלו מנגנונים, אם אנחנו מקשיבים למילים שהם משתמשים בהם. ועכשיו אנחנו ניכנס, נעשה בעצם איזשהו בריף ככה, מעמיק כך מהיר, על כל אחד מששת המנגנונים האלה, ונראה בעצם איך זה בא לידי ביטוי. מוכנים? ייי? ייי.
טוב. אוקיי. אז גוף, בסדר? גשר מאחד מתחיל בגוף. בסדר? גוף באמת, יש הרבה אנשים שכשהם חווים מצבי משבר וחרדה וטראומה בחיים, הם מרגישים את זה בגוף שלהם. בסדר? הם יגידו את זה. הם גם ירגישו בגוף חלושס, אי שקט, והם בעצם ידברו איתנו בשפה של גוף. זה אחד המנגנונים הכי נפוצים, הכי דומיננטיים באמת באוכלוסייה, ובאמת הרבה מאוד אנשים, זה מה שבעצם כשאנחנו מדברים איתם על טבעונות, אז הם ישר יפנו, התחילו לדבר איתנו על דברים שקשורים לגוף. לא טעים לי, אני רעב כל הזמן, יש לי סחורחורות, נשרו לי השיניים, השיער נושר לי. בסדר, ואז בעצם אנחנו באמת, כמה שאנחנו עכשיו היינו רוצים לדבר איתם דווקא על הפן האתי והמוסרי של הדבר, ולענות להם משהו כמו, אתה לך סחורחורות, אתה לא מרגיש טוב, אתה יודע איך התרנגול פטם מרגיש בלול, למרות שזה מה שאולי היינו רוצים להגיד להם, אנחנו באמת צריכים לכבד את זה, ולהבין שזה כרגע מה שהכי מעסיק אותם, ואנחנו חייבים לתת להם מענה לזה. עכשיו תשימו לב שזה נראה כאילו זה אנשים שצריך לתת להם מענה בריאותי, אבל זה לאו דווקא, כי תופו לא טעים לי, זה לאו דווקא מענה בריאותי, בסדר? זה לאו דווקא לענות איזושהי תשובה בריאותית. זה גם מדבר על חוש טעם, יש המון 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 לא טבעונים שקשה להם עם מרקמים. אני לא יודעת אם פגשתם, אני מכירה באמת הרבה כאלה שקשה להם עם המרקם של כל מיני דברים, וקשה להם באמת לוותר על מאכלים מן החי, כי המרקמים של האוכל הטבעוני לא באים להם טוב, או שזה נראה להם לא טוב בעיניים. אז כמו שאמרתי, ברגע שאנחנו שומעים מישהו מדבר איתנו בביטוי פיזי של תגובות ותחושות גופניות, אנחנו קודם כל נותנים הכרה, בסדר? מה שאומר, וואי, אתה צודק, אם אתה רעב כל הזמן, זה באמת מאוד מאוד קשה. כלומר, באמת, אף אחד לא יכול להיות רעב כל הזמן ולעשות שינוי, נכון? ואם אתה לא אוהב טופו, אין, זה מבאס ממש. אי אפשר לעבור שינוי כשטופו לא טעים לך. וטופו זה באמת מאכל מאוד מאוד דומיננטי בתזונה הטבעונית אצל הרבה טבעונים. קודם כל לתת הכרה, קודם כל לתת תיקוף, ולא להיבהל מזה, כי יש לנו תשובה לזה, בסדר? ואז אנחנו באמת יכולים לתת מענה למתכונים לטופו, וכמובן לבוא ולבשל ולהציע ולתת טופו, ובעצם לדבר בשפה של גוף. מה זה אומר לדבר בשפה של גוף? זה לדבר בשפה של לך, תעשה, תכין, תטעם, ולא חס וחלילה לגלוש לאיזושהי שפה אחרת. בסדר, ואם מישהו אומר לנו שהוא כל הזמן רעב, קודם כל הזדהות והכרה, תאמינו לי, הרבה פעמים אנשים יוציאו מתוך עצמם את המענה. גם, וואי, זה נורא, כל הזמן אתה רעב, באמת, יו. ואז הוא יגיד, לא, דווקא כשאני אוכל זה, ספגטי, אורז, מג'אדר, דווקא אז אני בסדר. כלומר, באמת הרבה פעמים הכרה נותנת את המענה לבד, אבל גם אנחנו יכולים לתת מענה, והמענה חייב להיות בשפה של גוף. אוקיי? אני ממשיכה. שכל. מישהי שאלה מקודם, דנה, אני חושבת, שאלה מקודם, מה גרם לי לעשות את המעבר? איך אני, מה הזיז אצלי את מה גרם לי פתאום להגיד, וואי, ארנב. אז אני כאדם, באמת, אני יודעת על עצמי להגיד ששכל הוא אחד מערוצי ההתמודדות שלי, של הרבה אנשים כמובן, כלומר, כשמשהו קורה, שיש איזשהו משבר, אני צריכה להבין, אוקיי? קשה לי לעשות את השינוי הרגשי, למרות שאני כן הייתי רוצה להאמין על עצמי שאני אדם רגיש וכולי, לצערי אני יודעת שזה לא בא לבד, אני גם צריכה להבין דברים. אני קודם כל, הרבה אנשים, קודם כל יושב על גוגל ואני אקרא ואני ארצה להבין מה קורה, ומה שבעצם גרם לי לעבור את השינוי לטבעונות, זה אחד הדברים המשמעותיים, היו כמה דברים, אבל אחד מהם הייתה הרצאה של מלאני ג'וי על הקרניזם. הרצאה של מלאני ג'וי על הקרניזם עשתה לי הרבה שכל. פתאום הבנתי איך אני ואנשים שגדלתי איתם במושב חקלאי, מבוסס על חקלאות מן החי, איך כולנו לא ראינו בעצם, וחשבנו שזה נורמלי וטבעי והכרחי. והרצאה של מלאני ג'וי באמת נתנה לי תשובה פה, ואז הייתי יכולה לעשות את כל השינוי, כי הדבר השני, אנחנו תכף נגיע לרגש, היה הסרטון של רותם סלע, אימא.
שבאמת ככה כאימא זה פירק אותי לראות את הסרטון הזה, ואז באמת שכל ורגש, השילוב של שני ערוצי ההתמודדות הזה, אצלי עשה את השינוי. עכשיו, אם אני חוזרת לשכל, איך אנחנו בעצם מבינים שהאדם שמולנו, ערוץ ההתמודדות שלו זה שכל? אנחנו נשמע אנשים שמדברים בשפה של שכל. קראתי שיש בסוי ההורמונים. בסדר? זה לא כמו השכן שלי סיפר לי שיש בסוי ההורמונים. זה נשמע אותו דבר, אבל זה לא. בסדר? קראתי שיש בסוי ההורמונים, זה, למרות שאנחנו יודעים כמובן שזה פיטואסטרוגנים, וזה לא הורמונים מן החי, ובלה בלה בלה, אנחנו יודעים כבר לענות את התשובה, אבל, או שאנחנו לומדים לאט לאט לענות את התשובות, סליחה שככה דפדפתי לזה מהר, אבל אנחנו באמת צריכים לשמוע שהבן אדם אומר, קראתי, אוקיי? כלומר, זה בן אדם שמדבר איתנו בשפה של שכל, לא חברה שתכף נגיע. השכן שלי אמר לי שיש בסוי ההורמונים, זה חברה. או שאלות של היגיון, למה צריך לקחת תוסף ויטמין B12 אם טבעונות היא תזונה טבעית לבני אדם, בסדר? זה באמת מעיד על בן אדם שיש שם, יש שם מחשבה, אוקיי? זה לא בן אדם שאפשר לפתור אותו בסתם תשובות, זה בן אדם שצריך באמת להבין ולקבל בשכל שלו את ההסברים. אז קודם כל הכרה, אוקיי? אני מבינה באמת שקראת שיש בסוי ההורמונים, וזה נשמע שאתה חוקר, ובאמת אכפת לך, ואתה צריך להבין דברים. אנשים שמדברים, שאנשים של שכל מאוד אוהבים, שאומרים להם שהם באמת חכמים, ומנסים להבין דברים. בסדר, ואז, מה שבאמת מאוד מאוד חשוב, זה לתת לאנשים שזה ערוץ ההתמודדות שלהם, מידע אמין. הסברים ואינפורמציה אמינים. בסדר, אם אנחנו לא יודעים את התשובה, אנחנו לא בטוחים במה שאנחנו הולכים לענות, בסדר? עדיף שלא ניתן תשובה שהיא מגמגמת. כי אנשים עם שכל, אנחנו נאבד אותם ככה. בסדר? אם הם הרגישו שאנחנו מחרטטים אותם, או שאנחנו מדקלמים משהו שראינו איפשהו, ואנחנו לא באמת מבינים על מה אנחנו מדברים, עדיף שנגיד להם, תקשיבו, אתה יודע מה, אני יודעת בגדול להסביר לך על ההורמונים בסויה, אבל... צביה שיפר חרובי נתנה הרצאה מצוינת על היתרונות הבריאותיים של סויה, ואורית אופיר התזונאית עשתה את התזה שלה בתואר השני הזה, ואיפה גם כתובות, בוא אני אשלח לך לינקים, אני אחזור הביתה, אני אשב ומחשב, אני אשלח לך לינקים להכל. תאמינו לי שאדם עם שכל יעריך הרבה יותר תשובה כזו, מאשר שאנחנו ננסה כל הזמן לענות מהר בלי מחשבה, ובטח שלא נלך עכשיו לכל מיני אפיקים אחרים של רגש בטעות. אורית אופיר, אוקיי? לאורית אופיר יש סדרה של כתבות ברשת, גם בארץ וגם בוויינט, ספציפית כתבות שממוקדות על הסויה, יש לה פטיש לסויה, וטוב שכך, אוקיי? טוב, רגש, אוקיי? אז באמת, רגש זה ערוץ התמודדות... מאוד טוב לנו, בסדר? כי אנחנו בעצם, זה הכי קל לנו להפעיל אנשים בטבעונות במקום של הרגש, כי באמת הסבל של בעלי החיים הוא באמת מעורר הרבה רגשות, אבל אנחנו באמת צריכים להבין שאנחנו צריכים לעזור לאנשים האלה להרגיע אותם, ולא עכשיו להחריד אותם, בסדר? זאת לא המטרה. עכשיו, איך אנחנו, אנשים של רגש, מה אנחנו נשמע? בסדר, אנחנו נשמע ביטויים של רגש. אני מתגעגעת לקוטג'. קשה לי בלי בשר. זה לא, לא טעים לי ארוחה בלי בשר. בסדר, לא טעים לי ארוחה בלי בשר, זה, אנחנו כבר יודעים מה זה. זה גוף, נכון? קשה לי בלי בשר, זה רגש. אני דואגת לילדים שלי, אוקיי? אני דואגת. כלומר, כל מיני ביטויים של רגש, הם באמת מרמזים שיש מולנו אדם שזה ערוץ ההתמודדות שלו, ולכן אנחנו באמת צריכים לדבר עליו בשפה של רגש. כלומר, קודם כל, הכרה, ולהגיד, באמת, זה באמת, באמת לא פשוט הגעגועים למאכלים שהיינו רגילים לאכול. משפט כזה, והאדם שמולנו, העיניים שלו בדרך כלל ידמעו מעט, אוקיי? אנחנו נראה כזה מין דמעות קצת, כי ברגע שאנחנו נותנים הכרה לדבר הזה, קשה לי בלי בשר. זה באמת קשה פתאום, כי אנחנו רגילים שיש בשר ומנה ותוספת, ופתאום לשנות את כל הקונספט הזה, זה באמת, באמת לא פשוט. אני דואגת לילדים שלי,
הכרה, איזה אמא מדהימה את, באמת, כאילו, לא, אני באמת מעריכה מאוד אמאות כמוך. ברור שלא, אי אפשר לעבור לטבעונות בלי לדאוג לילדים שלך, קודם כל. אני גם אומרת, זה הרבה פעמים מקום מזדהק אימא, אני אומרת, אני באמת קודם כל וידאתי ובדקתי, וראיתי שתזונה טבעונית מתאימה למי גיל עובר ועד זקנה, ואף מסייעת במניעת מחלות כרוניות נפוצות באוכלוסייה, אם לצטט את ארגון התזונה האמריקאי. אז באמת, קודם כל הכרה, הרבה הרבה הכרה לאנשים רגשיים, זה מאוד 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 עוזר, ואז לתת להם מענה, אני מתגעגעת לקוטג', את יודעת שיש כבר קוטג' בויטופי, אפשר למצוא קוטג', וקשה לי בלי בשר, וואי, את לא, ממש קשה בלי בשר, ואת יודעת, סייטן, באמת אפשר לעשות איתו מלא דברים, וביונד היום זה כבר, אני חשבתי שזה בשר כשאכלתי את זה פעם ראשונה, אז הכרה ומענה. רגע, אני רואה חיסרון, דן כותב את החיסרון אצלי עם אנשים עם השכל, או שבמקום לענות להם על רגל אחת, אני שולחת להם הרצאות וזה, אבל הם כבר נכנסים לזה, הם כלומר לא נכנסים לזה, הם לא באמת יושבים ללמוד ולחקור את הדברים האלה. אני חושבת שדן, שבאמת אם בפעם הבאה, לא נכנסים בסדר גמור, אני חושבת שבפעם הבאה אם תנסי עם אדם עם שכל לבוא ולהגיד לו, אתה יודע מה, אני מאוד מעריכה אנשים שחושבים ולומדים, דברים לפני שהם עוברים הלאה. אני מאוד מעריכה גם את הרצון הזה בלעשות מחקר עצמאי, באמת. ברגע שאת נותנת הכרה למישהו, זה פותח. בסדר, שוב, אני חופרת לכם הכרה, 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 וזה באמת מאוד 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 קריטי להבין שהכרה היא מפתח על. מלמדים את זה גם בקורסים של שיווק ומחירות, ולא, אל תזלזלו במה שהכרה יכולה לתת. טוב, בוא נעבור הלאה. תנסי. אני אשמח ככה באמת לשמוע אחר כך, אני אגיד לכם איך אפשר באמת ליצור איתי קשר, גם בפייסבוק וגם בעמוד העסקי, מה שנקרא, אתם יכולים לכתוב לי, אני אשמח לשמוע חוויות ורשמים מחוויותיכם עם גשר מאחד. טוב, אז מערכת אמונות. אוקיי. מערכת אמונות זה ערוץ התמודדות שהוא לא רק קשור לאמונות דתיות, בסדר? כלומר, יש הרבה אנשים שבאמת הם צריכים, כלומר, מה שמניע אותם בחיים, המשמעות שלהם בחיים היא איזושהי דרך אמונית מסוימת, ולכן הם לא יעשו מעבר משום סיבה אחרת, לא מטעמי שכל, לא מטעמי רגש, לא מטעמי גוף, הם חייבים הטבעונות, לצורך העניין, תשתלב עם דרך האמונה שלהם. עכשיו, הכי קל באמת כשזה מדובר באמונה על בסיס דת ביהדות, כי אנחנו יודעים שהיהדות תומכת כמובן בטבעונות, ויש את כל המידע וההרצאות של אסא קיסר ברשת שיכולות לתת לנו באמת הרבה מאוד כלים לענות לאנשים על... על, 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 באמת על אמונה ויהדות, אבל כן, זה נכון, זה לא כולם, הלוואי, אם זה היה כולם, אז כל האוכלוסייה הדתית כבר הייתה עוברת לטבעונות. Obviously, זה לא המצב, אבל יש לנו מה לדבר עם אנשים שדרך האמונה שלהם היא דת, אבל זה לא רק זה. מערכת אמונות זה בעצם אנשים שהם מחפשים משמעות בחיים, אוקיי? כלומר, כמו להגיד, תמיד יהיו אוכלי בשר, או מה המשמעות של הטבעונות שלי, מול כל כך הרבה קרניבורים, שאנחנו יודעים שזה לא קרניבורים, זה קרניסטים, אבל מה המשמעות של הדבר הזה? אנשים שבעצם, זה מה שמטריד אותם, והרבה פעמים אנחנו מפספסים שזה מה שמטריד אותם, כי זה נראה לנו איזוטרי ולא רלוונטי ולא חשוב, מה זה משנה, ראית את הפרה ברפת, על מה אתה מדבר איתי עכשיו, מה... אבל זה מה שמטריד אותם, וזה מה שהם צריכים. הם צריכים הכרה ותמענה לדרך האמונית שלהם. נכון, אני מאוד מאוד מעריכה את מה שיעל כתבה, זה נכון כמו שכל. אם מישהו שאינו דתי, ברור שאם אני אבוא ונסה לדבר עם מישהו דתי על איסור דאורייטה וכל מיני דברים כאלה, אני באמת אבוא, אני לא עושה את זה, בסדר? אני באמת אגיד, אני אדם חילוני, הידע שלי בדת הוא באמת... לא, הוא לא רב, למרות שיש לי חלק מאוד גדול בדוקטורט היום על זה, אני כן יכולה לענות קצת, אבל אני, לרוב אני באמת אשלח אנשים עם אמונה דתית למקורות מאנשים שהם כן יכולים להקשיב להם
בעולמם שלהם. אבל אם אני חוזרת רגע לעניין של מערכת אמונות, כמו מה המשמעות של הטבעונות שלי מול כל כך הרבה אנשים אוכלי בשר, אז קודם כל לתת הכרה, זה באמת מאוד קשה להבין איך שינוי של אדם אחד שיש כל כך הרבה אוכלי בשר, באמת משמעותי. אתה צודק, זה באמת שאלה מאוד טובה. קודם כל הכרה, ואז אחרי שאני נותנת הכרה, אני גם נותנת מענה, ואני יכולה לדבר באמת על, על, על זה שכל... כל ארוחה מן החי היא חיים של בעל חיים שאנחנו מצילים. ושכולנו בעצם שגרירים של טבעונות, ובעצם זה שאתה הופך לטבעוני, אתה משפיע כמו אדוות, כמו גלים, על אנשים שסביבך. ותמיד היו את הראשונים במהפכות חברתיות, תמיד היו את אלה שהתחילו, ותמיד היו את אלה שהצטרפו אחר כך. אבל קודם כל לתת הכרה ולדבר בשפה של, של אמונות. יפה, אגר, תודה באמת על התשובה שנתת פה. אוקיי, עכשיו בוא נעבור. הלאה, אנחנו עוד מעט מסיימים, ואז אני באמת, אם יהיו לכם עוד שאלות, אני אתן לזה מקום. חברה זה אחד המנגנונים הכי דומיננטיים שיש, כי אנחנו, בני אדם הם בעלי חיים יונקים, אנחנו מאוד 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 זקוקים לעדר, לשבט שלנו, להסכמה של, של הסביבה שלנו, כדי להרגיש צודקים, כדי להרגיש בעלי משמעות. אני יודעת, כשאני עושה הרצאות לטבעונים, ואני מדברת על כמה שחברה זה אחד המנגנונים הכי משמעותיים, הרבה טבעונים לא מזדהים עם זה, כי הרבה טבעונים, אולי, היום זה כבר קצת אחרת, אבל בטח הטבעונים שלפני 6, 7, 10 שנים, הם אנשים שקצת מכירים מילדות את העמדה של האוטסיידרים, מכל מיני סיבות. וזה הרבה אנשים שכבר סיגלו לעצמם כל מיני מנגנוני ראייה ביקורתית על החברה. והם לא כל כך מזדהים עם זה שחברה זה איזשהו, כלומר, אני רגיל להיות בדרך שלי, מילדות אני רגיל להיות בדרך שלי, אבל לרוב האנשים זה לא ככה. רוב האנשים מאוד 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 מושפעים מהחברה שלהם, וממה שחושבים עליהם, וממה שאומרים עליהם. ובעצם, איך אנחנו נשמע את זה בשפה של האנשים? אנחנו נשמע כמו, חברה שלי אמרה שיש הורמונים בסויה. בסדר? אותו דבר, הורמונים בסויה, אבל... חברה שלי אמרה, או רופאת המשפחה שלי חושבת ש, בסדר? הרבה name dropping. Name dropping זה בעצם שימוש באנשים בעלי איזשהו מעמד חברתי שאני מסתכל עליהם ומעריך את דעתם, ודעתם משפיעה על דעתי שלי. אז ברגע שמישהו מדבר איתנו ב-name dropping, אולגה רז, לא משנה, כל מיני אנשי רפואה ותזונה שככה עובדים בשירות מועצת החלב, ברגע שמישהו מדבר איתנו בניים דרופינג, אנחנו יודעים שוואלה, אנחנו עכשיו על שביל מנגנון החברה. אנחנו חייבים לתת מענה לחברה. אז קודם כל, הכרה. וואו, זה באמת מאוד מאוד, אם כל החברים יצחקו עליי, זה באמת מאוד מאוד לא פשוט עדיין היום להיות טבעוני בחברה שברובה לא. ובטח ובטח אם רופאת המשפחה והממסד אומרים לך תשובות כאלה, זה לא פשוט, אתה צודק, זה באמת לא פשוט. קודם כל אתה צודק. ואז באמת לתת מענה בשפת החברה. כלומר, במקום להגיד, אתה יודע, טבעונות זה מאוד בריא, או לדבר על עצמנו ולספר על השינוי הרפואי שאנחנו עברנו, הבריאותי שאנחנו עברנו בזכות המעבר לטבעונות, זה לא יעזור אם בן אדם שמולנו מדבר איתנו בשפת החברה וניים דרופינג. זה המקום באמת לשלוף את דוקטור צבי השיפור חרובי, ולהגיד דוקטור צבי השיפור חרובי, שהיא רופאת ילדים, היא אמרה ש... בסדר? לצורך העניין. ניים דרופינג מאוד מאוד קריטי, מאוד מאוד עוזר. כל החברים שלי יצחקו עליי, נכון, זה לא, לא, מאוד מאוד לא פשוט, אבל יש גם קבוצות של צהל טבעוני, משהו כזה, טבעונים בצהל, ואם מדובר באימהות, אז יש הריון טבעוני ויש הורים טבעונים, ובאמת לתת מענה שהוא קשור לחברה. אוקיי? אז ככה, באמת, זה אחד המנגנונים הכי נפוצים, אתם תתחילו לשמוע אותו מלא עכשיו, אחרי שככה שמנו זרקור על הדבר הזה. והמנגנון האחרון שהגענו אליו הוא מנגנון טיפה כזה טריקי, דמיון. בסדר, למה הוא טיפה טריקי? כי זה בעצם גם מנגנון של רגש וגם מנגנון של דמיון. כי בעצם דמיון זה כלי מסוים שאנשים עושים בו שימוש
כשקשה להם להתמודד עם משהו. בסדר? כשקשה לנו להתמודד עם משהו, אז אנחנו פונים לדמיון ולהומור ולציניות, בסדר? כל מיני אנשים שצוחקים על זה שהפרה אוהבת להיות סטייק וכל מיני כאלה. חלקם הם באמת סתם ככה באמת מתגרים בנו, אבל הרבה מהם שהולכים איתנו לכל שאלות האי הבודד. אני לא יודעת אם כבר נתקלתם בשאלות האי הבודד, אני חושבת ששלחו אותי לאי בודד, וואי, עשרות פעמים, הלוואי ועל כל פעם שהיו שואלים אותי שאלת אי בודד, באמת הייתי מקבלת איזשהו שבוע באיזה אי בודד. ואם היית אי בודד והיית צריכה לבחור בין לאכול את התרנגולת לאכול את הילד שלך, מה היית עושה? כל מיני שאלות כאלה, הזויות כאלה של דמיון, שבאמת אנשים פונים אליהם, כי זה ערוץ ההתמודדות שלהם, בעזרת דמיון, בעזרת השלכות, מה עם הילדים בסין, התרנגולות או השלכות על בעלי החיים, על הרגשות של בעלי החיים, התרנגולות המטילות של דוד שלי במושב הן מאושרות. נכון, אני חושבת שזה באמת מרגיש לנו, כתבו פה שאלות של חוכמולוגים, זה מרגיש לנו כמו שאלות של חוכמולוגים, אבל כל ההרצאה הזאת באמת נועדה להבהיר שאנשים לא, הם לא עונים לנו ככה במקומות רעים. זה מנגנון ההתמודדות שלהם עם כל האמת הזו שעכשיו העלינו מולם, ועם זה שאנחנו טבעונים, ווואלה, לא נשרו לנו השיניים, השיער שלנו עדיין איתנו, ואנחנו בסך הכל בריאים ושלמים. אז מה שככה באמת, מה שאני באמת ממליצה זה לענות בשפת דמיון. ברגע שמישהו מדבר איתי בשפת ההשלכות והדמיון, אני עונה בשפת ההשלכות והדמיון. כמו למשל, כל פעם ששואלים אותי על שאלות האי הבודד, אני נשארת רגע באי הבודד, אני עונה על השאלה אם הייתי צריכה לבחור בין תרנגולת לילד שלי, אני מניחה שבצער רב הייתי בוחרת בתרנגולת לאכול אותה, מה לעשות, אבל בוא נדמיין שאנחנו חיים בחברת שפע, שבכל פינה של רחוב יש סופרמרקט ויש שם מדפים עם מלא מוצרים טבעוניים. ואפשר פשוט לבחור בחלב סויה, או שיבולת שועל, או אורז שקדים, או קוקוס, ולא בחלב פרות. מה היית עושה? בסדר? כלומר, אני משתמשת בהומור ובשפת הדמיון, ונשארת איתו שם. אני לא אומרת, מה עכשיו שאלות שלי בודד? בסדר? או התרנגולות המטילות של הדוד שלי במושב מאושרות, מאוד יכול מאוד להיות שהן באמת מאושרות, אבל בואו נחשוב באמת על התעשייה שמהן הם הגיעו, ואיך מרגיש אפרוח זכר, שבאמת כמה דקות אחרי שהוא בוקע מהביצה שלו, הוא מוצא את עצמו בתוך סכינים של מגרסות ענק. אוקיי? כלומר, אני אומרת, תשתמשו באותו מנגנון. אם מישהו מדמיין איתכם, תישארו איתו בדמיון ולכו לשם. זה ככה באמת לגבי הדמיון. טוב. אוקיי. אז בעצם אני קצת מגיעה לסיכום, ותכף נעשה איזה תרגיל קצר, אז תהיו מוכנים לתרגילון. אוקיי? אז בעצם החידוש של מה שאני, של הכלים ושל הגישה שאני בעצם הבאתי לכם היום, זה הסברה שלא עוסקת רק בתוכן, במה. אוקיי? בזה שבסויה יש פיטואסטרוגנים, ובזה שתעשיות המזון מן החי אחראיות למעל 50% מהזיהום ומהתחממות גלובלית, זאת אומרת, זה לא רק המה, אלא איך אנחנו מגישים את זה. בסדר? אנחנו צריכים להגיש את זה בשפה שתגרום לאדם שמולנו להקשיב לנו ולשמוע אותנו. בסדר? אז יש פה טופו, גוש טופו, שהבן הקטן שלי מאוד אוהב לאכול אותו ככה, as is, ויש פה מנה של טופו מהממת שגיא הכין לנו פעם, שאני אישית מעדיפה לאכול טופו ככה, ואני חושבת שבאמת זה העניין, כשאנחנו באמת עושים הסברה, זה לא רק הידע שיש לנו, זה גם איך שאנחנו מגישים את הידע הזה קריטי, ואני מזמינה אתכם להתאמן. אני כן אגיד שנייה לפני התרגילון שאנחנו עושים, שזה בסדר אם אנחנו טועים. בסדר, זה בסדר אם מישהו דיבר איתנו ואנחנו לא לגמרי הצלחנו להבין, זה רגע, זה שכל, זה גוף, ונתנו איזשהו מענה, הוא ימשיך. מי שנמצא מולנו, אם מה שמטריד אותו זה גוף, אז הוא ימשיך לדבר איתנו בשפה של גוף, ואנחנו נבין אחרי שתי דקות, רגע, שנייה, גוף, נכון, בסדר. אנחנו לא יכולים באמת לטעות פה כל עוד אנחנו נותנים הכרה, אוקיי? אנחנו לא יכולים לטעות בכלל אם אנחנו נותנים הכרה, זה רק מקרב אלינו אנשים. איך בסדר אם טועים הבן שלי לא רוצה לשמוע אותי יותר? אני חושבת שזה מה שכולנו, גם אני עשיתי את זה גבריאלה, אני חייבת להגיד, גם אני בתחילת הטבעונות שלי, אני חכמה גדולה עכשיו אחרי דוקטורט, אחרי שאני מתעסקת בזה,
הרבה שנים, אבל גם אני בתחילת הטבעונות שלי שרפתי לא מעט מערכות יחסים לצערי, שהיום אני עובדת קשה כדי לשקם אותן, כי באמת הייתי כל כך עמומה מהמידע, והייתי בטוחה שאם אני אבוא ואגיד את המידע, אז אנשים יעברו איתי לטבעונות, וברגע שנתתי להם את המידע והם לא עברו איתי לטבעונות, זה היה לא נתפס מבחינתי. אוקיי, בסדר, לא קרה, כאילו באמת לא קרה אסון. חפרת לו הרבה, הוא כבר לא רוצה לשמוע אותך יותר, תניחי לו כרגע. גם לבוא ולקחת אחריות ולהגיד, מאמי, אני יודעת, באמת, חפרתי לך הרבה מאוד על זה. בוא נעצור קצת, וניתן לך זמן להקל את הדברים. תאמיני לי שככל שתתני לו יותר הכרה ויותר, נכון, בדרך כלל, ויותר לגיטימציה לזה שהוא רוצה לעבור את התהליך מעצמו, הוא יותר ויותר יתקרב אלייך, ועצם זה שאת מודל בשבילו, וחיה איתו בבית, ומראה לו שטבעונות זה נהדר, הוא לאט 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 יתקרב אלייך, ואני באמת מכירה הרבה מאוד כבר סיפורים כאלה מאוד אופטימיים. אני יכולה להודד. בסדר, אני באמת מעודדת, והכל בסדר, הכל בסדר, ממש. ודנה כותבת בדרך כלל המשפחה קשה להקשיב לנו, את ממש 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 צודקת, דנה. איזה כיף זה קרה, נכון? אבל זה ממש קשה למשפחה להקשיב לנו מהרבה מאוד מאוד סיבות, כי יש כל מיני מערכות יחסים תת-קרקעיות במשפחה שמשפיעות. נגיד במשפחה של בן הזוג שלי, אז באמת כל המשפחה עברה שם לטבעונות באיזשהו שלב, והאח הצעיר גם נהיה אקטיביסט, והוא בן אמצעי, אבל האח הגדול, האח הבכור, הוא כמה שהוא אוהב כלבים והכל, הוא לא יכול להקשיב, כי בתת-קרקעי שהאח הבינוני, האח הצעיר ממנו, ישפיע עליו, והוא ישכנע אותו, זה לא... יום יבוא ויבוא לו איזה חבר טבעוני ויגיד לו, מה, תשמע, זה ממש בריא לעבור לטבעונות, ואז הוא יבוא ויגיד לנו, כן, אני עברתי לטבעונות כי זאביק דיבר איתי על זה, לא קשור אליכם. אז בסדר, כלומר, את לא נחשבת כאימא בשום מובן, את עשית איזשהו צעד ועכשיו את מניחה לזה, ותמיד אפשר לתקן, כלל מאוד חשוב בהורות לדעת שאפשר לתקן. תהיינו מתקנים, הכל בסדר. לא עשית שום דבר שהוא פתאלי, לא עשית שום דבר שהוא לא בר שינוי. הכל, הכל, הכל בסדר. בסדר, באמת. טוב, אני עוברת, אז באמת לתרגיל. אוי, אבל טוב, חבל, סליחה, אני מתנצלת, זה לא כזה תרגיל, כי בדרך כלל יש לי אפקטים במצגת שאז לא רואים את התשובות, אבל בואו נזרום. בסדר, בואו תעשו כאילו הם. בסדר, אז אני לא שותה חלב סויה בגלל שקראתי שיש בה הורמונים. אוקיי, אתם רואים את כמובן את התשובה. אז ברור לנו היום שזה לא גוף, כי קראתי זה שכל, בסדר? וכמו שאמרתי, נהדר שאתה כזה, את כזאת אדם חוקר. אבל זה מידע שממומן על ידי תעשיות החלב, ואז לינקים ומידע אמין לקריאה עצמאית. שמעתי את אולגה רז, בוא נוציא את הרעשנים, אומרת ברדיו שיש הורמונים בסויה, בסדר, יש לי איזו אובססיה עם הורמונים בסויה, נכון? קצת, אביס עליהם. ואז חברה, אורית אופיר, שהיא דוקטורנטית באוניברסיטה העברית בירושלים, ותזונאית מצוינת, חקרה לעומק ומצאה ש... או אני מפחדת לתת לילדים שלי טופו בגלל ההורמונים, מפחדת זה רגש, איזו אימא טובעת, אבל דעי שסויה בגיל הילדות עשוי להיות תורם, זה, ת-ת-ת-ת-ת. כלומר, אותה, מה שנקרא, אותה גברת בשינוי הדרת. הכל הורמונים בסויה, הכל אותן תשובות, אותו מידע שאנחנו באמת צריכים לדעת, אבל ההגשה היא אחרת. רגע. ולא להתייאש. אוקיי? לא להתייאש. מהפכות לא קורות ביום אחד. אנחנו חיים בתקופה מאוד מרגשת, ב-200 השנים האחרונות קרו באמת הרבה מאוד מהפכות. העבודות פגה מן העולם כמעט, בסדר, לצערנו. חוקי הפרדה של גזע באמת יצאו מהחוק בארצות הברית. נשים זכו לצאת לעבוד ולזכות הצבעה, ותתפלו לדעת שעד סוף המאה ה-20 עוד היו מדינות באירופה של אנשים לא הייתה זכות הצבעה, זה לא כזה רחוק, זה לא כזאת היסטוריה רחוקה. אז אנחנו באמת צריכים להבין שאנחנו החלוצים, אנחנו הולכים לפני העם, אנחנו אלה שמובילים את המהפכה, אנחנו מייצרים פה תשתית לדורות שיבואו אחרינו, וכל צעד וכל הסברה וכל שיחה שאתם עושים, בעצם היותכם טבעונים בעולם שאינו, זה משמעותי ביותר. אז
תודה רבה על ההקשבה. אני תכף אציג את דניאלה ימין, שהיא נציגת ויגן פרנדלי למילות סיום. אני אנסה, תודה לכם, אתם מדהימים. תודה. אני רגע אראה אם יש פה איזושהי שאלות שאתם רוצים לשאול, זה בסדר, יש לי עוד, כן? אז אני אענה לשאלות. אשמח אם תוכלי להתייחס לאלה שעונים קשה לי מדי, אני מצמצם כמה שאני יכול. אוקיי, אז קודם כל, בוא נראה, אלה, את כבר יודעת כנראה שמה שאני אגיד זה קודם כל להגיד, לתת הכרה, קשה לי מדי, אני מצמצם כמה שאני יכול, אז אני קודם כל אגיד, זה באמת לא פשוט, וזה ממש נהדר שאתה מצמצם באמת כמיטב יכולתך, באמת שזה מאוד מאוד משמעותי, ואחרי שאני נותן את הכרה, אני אסביר שבאמת טבעונות היא תפיסת עולם שהיא היררכית, היא אסוגנית, היא בעצם מנסה, זה צמצום לא נותן את השבירה של ההיררכיה, צמצום באמת לא מעביר אותנו, זה כמו לצמצם עבדות, זה כמו לצמצם אלימות נגד נשים. אנחנו לא מצמצמים, אנחנו לא מפחיתים באלימות נגד נשים, אנחנו לא מפחיתים בעבדות, אנחנו בעצם רוצים להוציא את התופעה הזאת לגמרי מהעולם, אבל שוב, כל הכבוד על הצמצום ועל ההפחתה, לאט לאט לאט, גם לי, או למרצה ששמעתי מרצה על זה, לקח את הזמן, היא לא עשתה את המעבר ביום אחד, אני לא עשיתי את המעבר ביום אחד. בסדר? וואו, מלא, תודה, אתם מהממים, אתם מרגשים אותי, תודה רבה. אם יש לכם עוד שאלות, אם אפשר לשים שוב את, את השקף של גשר מאחד, ושל איך מגיבים להם. מה, התרגיל האחרון, זה? נועה, רגע, תודה. אתם ממש, אם יש דרך להציג את המסגת, אני נותנת אותה באהבה לויגן פרנדלי, מבחינתי הם יכולים לעלות את זה. ומה שכן, כמו שאמרתי מקודם, חני, מה שגרם לי לעבור לטבעונות זה השכל, ההרצאה של מלני ג'וי, עשתה אצלי שינוי מאוד מאוד משמעותי, מי שלא ראה את ההרצאה של מלני ג'וי, מאוד מאוד ממליצה בחום, והסרטון של רותם סלע, אימא, גם גרם לי להבין שאני כאימא לא יכולה לעשות דברים כאלה לאימאות אחרות, נשגב. אז אני חושבת שאין עוד שאלה, נכון? זהו. אז, ואני רק אגיד לפני שדניאלה פה מחליפה אותי, שאתם מוזמנים להמשיך להיות איתי בקשר ולספר לי ולשאול אותי איך היה ואיך ככה. אני אבקש מדניאלה לשים את השם שלי בפייסבוק, זה שירי זמיר רז, באנגלית ובעברית, תכף אני אגיד מה התואר שלי, ובעברית יש לי שני עמודים עסקיים, אחד בעברית ואחד באנגלית, שירי רז, אתם יכולים, כן, זה הפרופיל האישי שלי, שאתם מוזמנים להציע לי חברות, אני בשמחה מאשרת חברים טבעונים, וגם בעמוד העסקי שלי אתם מוזמנים, אני ככה משתפת שם, אני כותבת בארץ, יש לי טור בארץ שנקרא טבעונות על השפה, שאני, אתם יכולים למצוא אותו בגוגל, שאני כותבת שם הרבה על תכנים מתוך הדוקטורט, והתואר שלי, הדוקטורט שלי זה בפסיכואנליזה ופילוסופיה, זה דוקטורט שהוא של ביקורת תרבות וטיפול, אם ככה למקד את זה. וזהו, אז נראה לי ש... חני, תודה, אתם באמת מרגשים אותי, ותודה רבה על ההקשבה, זה ממש לא מובן מאליו. תודה. ממש.